טוב לכולם. תמיד אני שמח לחזור למקום הזה, ברוך השם. זו הרצאה רביעית כבר היום. נשתדל לא להאריך. בסוף, אם יש לכם שאלות ותשובות בכל עניין, אפשר לשאול. בספר תהילים, דוד המלך פותח בשערה. אתם יודעים, אדם שכותב ספר, כלל חשוב מאוד בספר הוא לפתוח אותו בשערה. אם אתה פותח אותו בשערה, קנית את הקורא כבר מהדפים הראשונים. הוא בא לספר הזה בדעה חיובית. אז הוא קורא ומעמיק ועוד. אם הדפים הראשונים משעממים, או אתם יודעים, דברים קצת שאדם אין לו, לא נמשך אחריהם, הפסדת את הקורא. אותו דבר להבדיל היום בסרטים שהם עושים, תמיד עושים לך איזה מין, איזה פרסומת כזאת של הדברים הכי טובים, כדי למשוך את העין. זה לא דבר חדש. זה כבר ידעו את זה גדולי החכמים והצדיקים בדורות הקודמים. כשאדם בא לכתוב ספר, הוא חייב לפתוח, איך אומרים, בפצצה. ואז האדם מיד שם את תשומת ליבו, ומפה והלאה המלאכה היא הרבה יותר קלה. איך נתחיל ספר תהילים? אשרי אדם, דוד המלך מדבר, על אדם שלא ישב במושב ליצים. לא הלך במקום של ליצנים. מה זה ליצים? לא ליצנים מהקרקס. כן, לא ליצנים אלה המוקיונים האלה שעושים מצגות בקרקס לילדים. גם זה ליצנים, אבל מה שכתוב ליצים, זכן המצוות, מה שכתוב ליצים, הכוונה, אנשים, איזה... פעם המשקולת. המיקרופון הזה לא חשבו עליו. בקיצור, אז דוד המלך מיד התחיל שהדבר הכי חשוב בחייו של האדם זה איפה הוא הולך לגור. אתם יודעים, הרבה אנשים נהרסו להם החיים רק בגלל האזור שהם גרים בו. אם זה לא הם, אז הילדים שלהם. ויש אנשים להבדיל, הם עברו למקום חדש, ושם הם ניצלו. ומה זה תלוי? בסביבה, כולם כבר יודעים שיש חוק. האדם הוא התוצר של הסביבה. מה שהסביבה שלך היא מסביבך, ככה אתה תהיה. אין מה לעשות, זה מציאות בעולם. נמצא שבעצם יוצא שאם אתה עובר למקום שאתה מוקף בהרבה צדיקים, זה ישפיע עליך. שום דבר לא יעזור, זה ישפיע עליך לטובה. ואם חלילה אתה עובר למקום שכולם רשעים, אין מציאות שלא תושפע לרע. זה כלל ברזל שהרבה לא הבינו אותו. לכן אני אומר לכם, אחד הדברים החשובים ביותר לבעלי תשובה היום, בזמן שהם מתחילים להתחזק, מיד לעבור למקום ששם כולם שומרי מצוות. שבת זה שבת, ניקיון זה ניקיון, הכוונה מבחינה רוחנית, צניעות זה צניעות, ישיבות טובות לילדים. היום שאדם בוחר מקום ללכת לגור, הרבה אנשים טועים. הם קודם כל מחליטים לאיזה עיר לעבור, או לאיזה אזור, כי מצא חן בעיניהם הווילות, הבתים, לא יודע מה, הבניינים, הקבלן, יש איזה פארק שעשועים לילדים, קנה אותו. אז הוא קודם כל מחליט לעבור, עכשיו שהוא כבר עבר, או שקנה בית, או שם מקדמה, עכשיו הוא הולך לברר איזה ישיבות יש באזור, שאולי יקבלו את הילדים. טעות קריטית נוראית, נוראית, הרת אסון. אדוני, ככה לא בוחרים איפה לגור. קודם כל, אתה אומר, אנחנו במקום שלנו, זה לא טוב. חזקנו, יש פה הרבה ליצנים, צריכים לברוח מפה. לאן נברח? בואו נראה, יש לנו ילד בגיל כזה, יש לנו ילדה בגיל כזאת, בואו נתחיל לבדוק. מה עושים? אתה לא רופא, יש לך כאבים בברך, אתה מבין מאיפה זה בא? אתה הולך לאורתופד, צילומים, MRI. בסוף הוא אומר לך, צריך ניתוח, לא צריך, צריך פיזיותרפיה, הוא יגיד לך מה צריך. אתה צריך לבוא לרב באותו מקום, כבוד הרב, אתה הרב של המקום. אנחנו שוקלים לעבור לכאן. לא יודע מה, רעננה, לנתניה, לא יודע, כל עיר והעניינים שלה.
אתה כבר בקיא פה, בעל ניסיון, יש כאן הרבה הורים של ילדים שהם סתם שואלים אותך. אנחנו, יש לנו ילד כזה ויש לנו ילדה כזה, איפה שמים אותם? תגיד לנו, הילד כזה, הילד כזו, הוא צריך ישיבה כזו, בוא נראה בכלל אם יש פה מקום שיקבל את הילדים. מה עכשיו אני הולך להתחייב על חובות ובסוף הילדים שערו בלי ישיבה? בסוף יכניס אותם בבית ספר חילוני, אין לו ברירה. או ממלכתי דתי, שזה בערך אותו דבר כמו חילוני. קודם כל, ישיבות לילדים. תזכרו, אני נותן לכם עכשיו את הרשימה. א', ישיבות כשרות לילדים, לבנים ולבנות. אם צריך לסעה, אז עושה, בסדר, העיקר שיקבלו אותם באזור. דבר שני, בית כנסת. איזה בית כנסת יש בשכונה? אנשים עם יראת שמיים? אנשים שבאים להתפלל? או סתם, אני יודע מה, אוסף של כל מיני אנשים שמשעמם להם ובאים כאילו איזה מועדון חברים. מפטפטים, מדברים, פוליטיקה, ספורט, שטויות. אף אחד לא אכפת לו מתורה, לא מתלו. זה מקום רציני, יש מניינים שם, יש נץ, יש תפילות, יש דברי תורה, יש רב במקום. יש אנשים בעלי חסד, יש קהילה, יש מקום להתקרב? או סתם? מודרני מקולקל, מהפח אל הפחד, אז מה זה כבר? יש הרבה אנשים אומרים, טוב, כבוד הרב, תשמע, זה לא בית כנסת אידיאלי, וגם הישיבות זה לא מי יודע מה, אבל זה יותר טוב מאיפה שהיינו, לא בטוח. תכף אני אסביר לכם מה הכוונה לא בטוח. אדם חושב, תראה, אני עכשיו חילוני לגמרי, אני גר נגיד בתל אביב, ואין בכלל ישיבות פה, אין בית כנסת אחד נורמלי. אני אעבור לעיר הזאת והזאת, לפחות שם יש משהו. לא מושלם, אבל הרבה יותר טוב מאיפה שאני. א', זה לא נכון, כי אם אדם עושה שינוי חיובי, תעשה כמו שצריך, לא חצי חצי. אם אתה בעל מקצוע, תעשה את העבודה כמו שצריך. אל תעשה חצי חצי, או שאתה עושה כמו שצריך, או שאתה עושה טובות, זה א', זה כלל חשוב מאוד. עזוב אותך מהתרבות הזאת של חפיף, גם אני גדלתי, אני יודע מה המנטליות, חפיף, יאללה אחי, תעביר. אין כזה דבר, תעשה כמו שצריך. אבל יש דבר יותר חשוב, מהו? אם אתה תכניס את הילד שלך בחצי חצי, מה שקוראים היום בימינו ממלכתי דתי, חצי דתי, חצי חילוני, מה שנקרא דתי-לוני. אם תכניס את הילדים שלך בממלכתי כזה דתי, שהוא חצי-חצי, אם נעדים מצד אחד חגים, מצד מדברים על שבת, כשרות, מצד שני תרבות הגויים. זה יכול לגרום לנזק יותר גדול ממה שהוא היה בחילוני. למה? כשהילד היה בחילוני, או להביא באמריקה, כשאתה שם ילד יהודי בבית ספר, מה שנקרא פאבליק סקול של גויים, כושים, סינים, אני יודע מה, ערבים, פקיסטנים, הודים, הכל יש שם, מאפריקה, מזימבבואה, מכל העולם, זה ניו יורק, זה מקום של כל העמים. אז עכשיו שאתה שם, הילד יודע, אני לא שייך פה, זה כולם גויים פה. וגם, אין פה, זה לא מקום של תורה, זה לא מקום של יהדות. אני פה, כי אין ברירה, אבא שלי שם אותי פה, אין לו כסף בישיבה, לא יודע מה. אני לא שייך כאן. שהוא יבוא הביתה וזה, הוא יודע, יש בית ספר, יש חיי הבלוף, יש ההורים שלי שמתחזקים, אני מתחזק בדת, אני בא עם אבא שלי לבית הכנסת, בינתיים אבל אני במקום התמה הזה. אבל אם תעביר את הילד שלך למה שנקרא ישיבה, קונסרבטיב, או לא יודע מה, מודרני, או מה שנקרא בארץ ממלכתי דתי, עכשיו הילד יבין, הייתי במקום רע, והגעתי למקום שזה היהדות, וזה טעות חמורה, זאת לא היהדות, זה בלוף. אין כזה דבר חצי טהור, חצי טמא, יש או טהור, יש או טמא. נכון שגם בטומאה יש דרגות, אבל לא לשכוח, זה עדיין טמא. גם הדרגה הכי נמוכה בטומאה זה טמא, זה לא טהור. הבנתם? יש דרגות. יש אב לטומאה, יש אבי אבות לטומאה, יש כל מיני דרגות. צריכים לדעת את זה. אחד שאל אותי פעם, הבן שלי בבית ספר פאבליק, הכיתה, מה אין שמה? כל סוגי העמים והמינים. אני רוצה להעביר אותו לבית ספר סלומון שכטר, זה רשת של בתי ספר של קונסרבטיבים. קונסרבטיבים, נוסעים באוטו בשבת, שמרחם. הם הולכים ונהיים יותר גרועים, כשאני הייתי מתחיל, כשהגעתי לאמריקה, הם שברו חלק מהמצוות. היום הם כבר כמעט גויים גמורים לגמרי.
הם כבר מכניסים גויים לתפילות, הכל. לגמרי גויים. נהיו רפורמי. אז הוא שואל אותי, אין לי ישיבה איפה שאנחנו גרים. יש רק סלומון שכטר. אמרתי לו, עדיף שישאר בפאבליק סקול. וכל יום תקדח לו בראש כמה הוא לא שייך שם. עד שתעבור משם. אם תכניס אותו לסלומון שכטר, גמרת עליו לכל החיים. הוא יחשוב שהוא בישיבה, ישאלו אותו, הוא אומר, המנג'וי סקול, אני בבית ספר יהודי. איזה יהודי? רבנית עם עקבים וחצאית מיני וכיפה, עם טלטלים ככה, עולה לתורה. ביזיון הכי גדול של השם זה, מה? לא מתביישים. אז גרם של בושה אין לאנשים האלה. לוקחים את כל התורה, מסלפים אותה, הכל, מאכילים שם את היהודים טרף. תוך בית הכנסת מאכילים אותו בנקניק חזיר, וקוראים לעצמם ישיבה. נכון, אולי פה בממלכתי דתי אין את הדברים האלה, גם לא נותנים אוכל בבית ספר. זה לא משנה, מספיק שמלמדים אותך אידיאולוגיה רקובה. אתה פוסל את בית ספר לשירות? לא, אני לא מכיר בית הספר, אני לא מדבר... אבל בממלכתי דתי יצאו משם אנשים נפלאים. אני לא מכיר, אני רק אומר על אידיאולוגיה, אני לא מכיר אף בית ספר, אני לא מדבר על אף בית ספר. אפשר לפסול אותם, בממלכתי דתי, אבל אנשים יוצאים שם ומלמדים. לא פוסל אף בית ספר ספציפי, אני רק אומר מה התורה אומרת ומה יש. אתה תחליט מה טוב, מה לא. אני לא יודע, אני לא מכיר בית ספר פה. אני לא גר כאן כבר משנת 89, 30 שנה כמעט. לכן אני לא מכיר אף בית ספר פה. אני רק אומר שיטות. גם בכלל בעיקר מדבר על אמריקה, אבל אתה מבין יבין מה שכאן זה די דומה. מה הפירוש שאתה מכניס את הילד שלך בחצי-חצי? אם אתה בא לרב שהוא חצי תלמיד חכם, זה טוב או לא טוב? מה אתם אומרים? הוא יודע הכל חצי. מה עדיף, אחד שלא יודע כלום ונותן לך סתם עצה חברית, או אדם שיודע רק חצי מההלכות ופוסק לך על פי הידע המוגבל שלו? מה יותר מסוכן, מה אתם אומרים? אתה בא לחבר שלך חילוני, יש לו קצת חוכמת חיים, שואל אותו עצה, נותן לך עצה. או שאתה בא לרב שהוא חצי רב, חצי, זאת אומרת כל דבר הוא יודע בערך, לא 100%. הבן של חכם עובדיה יוסף זצ"ל אמר באחד הדרשות שלו, שמעתי את זה בדיסק, הרב הראשי, הוא אמר שהוא פעם בא לאבא שלו, הוא שאל אותו על איזה אחד, רב אחד, שלא היה חצי-חצי. הוא היה גדול מאוד בתורה, אבל תמיד במסקנות של התשובות שלו, התשובה הפוכה מההלכה. ככה הוא אומר, תמיד, בסופו של דבר, המסקנה סופית הפוך מהאמת. אבל הפלפולים שלו מרשימים מאוד. אמר, זה הגאון מבינה פסק, זה אומר ככה, זה חלק עליו, נותן לך פלפול נפלא, מסקנה להלכה למעשה, הפוך מהאמת. שאל את אבא שלו, אבא, זה אדם שיודע ספר, זה לא איזה עכשיו אחד שרק אתמול התחיל ללמוד. למה אחד כזה שכבר 20-30 שנה עוסק בתורה יום-יום, למה תמיד הוא עונה פסקים הפוכים מהאמת? הוא אמר לו, אני מכיר אותו אישית, והסיבה לזה, בגלל שמעולם הוא לא התייעץ עם אנשים שהם יותר גדולים ממנו בתורה. הוא לא מחובר, לא מסוגל לקבל דעתו של אף אדם גדול. הוא מסרב, מתוך כנראה גאווה, לא יודע מה בדיוק הסיבה. לכן הוא תמיד אין לו סייעתא דשמיא. הוא לא מוכן לקבל מאדם גדול. אני מלך העולם, לא שואל גדולים. וממילא תמיד משמיים הוא מכשיל ומכשילים אותו גם. עכשיו אני רוצה להסביר את דבריי קצת יותר לעומק, שלא יהיו פה אי-הבנות. ברגע שאתה חצי, זה מסוכן מאוד. למה? זה שבא ושואל אותך, הוא חושב שזה מה שהשם אמר. הוא בטוח בזה. הוא מקבל את דעתך, זה יכול להיות ניתוח של חיים ומוות. רק לפני שבוע סיפר לי מישהו סיפור, שיש איזה רב אחד באמריקה שהוא שולח דברי תורה כל שבוע באימיילים. הרבה שנים כבר אני מקבל לעצמי ממנו ברשימה שלו דברי תורה על פרשת השבוע. אמא של הרב הזה חלתה, קיבלה מחלה, שמו אותה בבית חולים, יצאה, נכנסה, יצאה, איך אומרים, נלחמת על חייה. אומר, הוא התקשר לזה מקובל אחד, מישהו פה בארץ, לא יודע מי זה, לא אמר לי שם. והמקובל הזה אמר, אין מה להחזיר אותה לבית חולים, הכל יסתדר, אין לך מה לדאוג. ככה אמר לו, כאילו רוח הקודש. והוא התמים הזה, רב
צעיר. זה רב צעיר, הוא לא הבין עדיין מה יש בעולם הזה כנראה. ועל סמך המילה של אותו אחד נוחל, הוא לא החזיר את אמא שלו לבית חולים, והרופא של האמא הוא ידיד אישי שלי, אומר בגלל זה היא מתה. סליחה, מכילה, לא מתה, היא קיבלה שיתוק. זאת אומרת, היא בקומה. היא עכשיו נכנסה לקומה חודשים, היא לא יכולה לזוז, כמו שהיה שרון, 7 שנים בקומה, ככה היא בקומה טוטלית. הוא אומר מה שכואב לי, הרופא אמר, הרופא הוא בעצמו דתי, בעל תשובה. הוא אומר לי, מה שכואב לי, אם היו מביאים אותה, אני אמרתי לו, תביא אותה לבית חולים. אם היו מביאים אותה, היינו מייצבים את מצבה, היא לא הייתה נכנסת לקומה. נמצא שאותו אחד שעושה מעצמו אליהו הנביא, גזר עליה כמעט מוות. מה זה קומה? כמעט מוות. הנה לכם דוגמה, אדם שאין לו, אין לו פחד, אין לו פחד מהשם. אתה עונה לבן אדם תשובה בעניינים של חיים ומוות. איך אתה לא רועד? הבנתם? עכשיו, אני יודע מה אתם חושבים. חלק פה בטח אומרים, תראה, אני הלכתי לממלכתי דתי. אני הייתי בבית ספר חילוני, והנה אני שומר מצוות, ומה, הילדים שלי בישיבות וזה. נכון? זה לא אמרתי שאין כזה דבר. יש אנשים גדלו במקומות הכי, הכי גרועים בעולם, וחזרו בתשובה ונהיו צדיקים. זה לא אומר שזה הכלל. לכל כלל יש יוצר מן הכלל. אם בית ספר העמיד 20,000 תלמידים ב-40 שנה, ו-100 מתוכם יצאו אנשים גדולים, אוי לבושה ואוי לחרפה. מה עם ה-30,000 האחרים? שזה הרס להם את כל החיים ואת כל האידיאולוגיה, ואין להם שום קדושה ואין להם כלום בחיים. מה עם כל אלה שהתחתנו עם גויים והילדים שלהם גויים? מה עם כל אלה שיהיו בבתי סוהר? מה עם כל המסוממים? מה עם כל אלה שכבר גרושים 4-5 פעמים בגלל הדרך שמה שלימדו אותם שם? שהם באו מהקופים והשפן קיבל נזלת. וגם אלה האחרים, אלה האחרים שכביכול לא יצאו מושחתים, תאר לך איזה גדולים הם היו, הם היו לומדים בישיבה קדושה אצל גדולי הדור. הם היו ענקים. אז מה, אז הם הצליחו קצת באיזה משהו. מה זה אומר? רבותיי, הילדים שלנו זה כל מה שיש לנו. עמלנו, כמו שכתוב בהגדה, זה הילדים, זה הבנים. בואו אני אקרא לכם קטע מאוד מעניין, שממנו נבין הרבה. בשעה שנשא שלמה את בת פרעה, ירד גבריאל, הרי שלמה המלך נשא 1,000 נשים. יש אפיקורסים, או סתם בורים ועמי ארצות, שעושים מזה בדיחה. מתלוצצים על שלמה המלך, הם חושבים שזה חבר שלהם מהטירונות. הם לא מבינים שממנו יוצא המשיח. אם הוא לא היה מישהו חשוב, המשיח היה בא ממנו. בגיל 12 הוא מלך על כל העולם. היום ילד בן 12 משחק גוגאים וגולות בשכונה, או שמשחק בטלפון, לא יודע מה. ילד בן 12 הוא כבר לפני בר מצווה מלך על כל העולם. הוא הקים את בית המקדש הראשון. נראה לכם שאדם כזה קדוש, בן של דוד המלך, קדוש עליון, הוא באמת צריך עכשיו 1,000 נשים? בואו רגע להבדיל, 1,000,000 הבדלות, קח את הנואף המופקר הכי גדול בכדור הארץ. הכי מופקר. הוא יכול ללכת עם 1,000 נשים? אדם הכי שפל בעולם. הוא יכול עכשיו שיהיה לו בו זמנית 1,000 נשים? כמה נשים אדם יכול שיהיה לו? 4, 5, 10, 50? הוא השתגע כבר. מחלת לב הוא מקבל, מת. איך אפשר עם 1,000 נשים להסתדר? אפילו תגיד, הנשים הכי מוצלחות בעולם. אני מקווה שאשתך לא פה. שהכל נהיה בדברו. בקיצור, הבנתם את הנקודה. זה ודאי שלא מדובר כאן עכשיו שהוא היה צריך נשים. אז מה הסוד? הסוד שלו היה פשוט מאוד. אם למשל שלמה המלך היה חי היום, אין לי ספק שהוא לא היה מתחתן עם 1,000 נשים. מה ההבדל בין היום ל-3,000 שנה? פשוט מאוד, לא היה אינטרנט ולא היה פייסבוק. שלמה המלך רצה להפיץ את השם ואת האמת של התורה בכל העולם. אין תקשורת, אין דיסקים, אין 1,000,000 דיסקים, אין 500,000 דיסקים, אין כלום. איך שלמה יפיץ את התורה בעולם בלי תקשורת? אין ספרים, אין דפוס, אין טלפונים, אין וואטסאפ, אין כלום. איך מפיצים עכשיו תורה בכל כדור הארץ? כל העולם עובדי אלילים. אני אקח את הנסיכה של כל שבט וכל מדינה,
כולם הרי רוצים אותי, אני האיש הכי נחשק בעולם, מכל הבחינות, חוכמה, כסף, הכל היה לו. כולם רוצים אותי. אז היו הכל לפי מעמדות. אז אני אנצל את זה. אני אקח אותה, אגייר אותה, ילמד אותה שיש אל אחד, שכל האלילים האלה זה הכל, איך אומרים, בבלט, ואני אשלח אותה חזרה לשם, וככה אני אפיץ את האמת של השם בכל העולם. הכל 100% לשם שמיים. רק מה היה הטעות שלו? מה הייתה הטעות? בתורה כתוב שהמלך אסור שירבה לו נשים ואסור שירבה לו סוסים. סוסים, הכוונה כמו בימינו, מכוניות, רולס רויס, פרארי, יהיה לך יותר מדי, תהיה עסוק בשטויות, תלך, תביא, תלך לקנות, תמכור, אוקשן, זה יוציא אותך מכל הקדושה שלך. ומה זה נשים? הם יתרו אותך מדרך האמת. אז מה קרה פה? המשפט האחרון בחייו של שלמה המלך, אוי לבושה, זה כתוב בתנך. והיה שרה בעיני השם. נשב, היטו את ליבו מאת השם. זה בושה נוראית בשביל אחד כזה קדוש, צדיק, כל החיים שלו היה צדיק. בסוף כזה חותמת בתנך עליו, וואו, וואו, וואו. זה ספר של השם. תאר לך בתורה כתוב כל מיני דברים על כל מיני רשעים, פרעו, זה כל מיני אחרים. בושה נוראית זאת. כל מקום בעולמות העליונים, אפילו שיגמר העולם, עדיין זה כתוב לנצח בתורת השם. תאר לך איזה בושה יש לקורח, איזה בושה יש לפרעו, לכל אלה שהיו רשעים. כל מקום שלומדים את התורה, כולם לומדים איזה רשעים הם היו. כולם, כל העולם. זה לא ייגמר לעולם, בעוד מיליון שנה זה יישאר. כבר ייגמר העולם הזה, בעוד מיליון שנה ילמדו בעולמות העליונים, קורח היה גאפתן רשע, חלק על משה ועל השכינה. זה נוראי, זה בושה נוראי, זה יותר גרוע מכל עונש שבעולם. אתה בספר של השם ושמו עליך חותמת שאתה רשע. ירובעם בן נבט. כתוב עליו שכל סוגיה בתורה הוא יכל לתת לך 127 דרשות שונות עליה. קח את הדרשן הכי מבריק בעולם. כמה ידע שיש לו וקריזמה וכישרון דיבור. כמה דרשות הוא יכול לתת על כל נושא. 4, 5, 10, וואו. 10 דרשות שונות על אותו נושא. כל דרשה שונה מחברתה. אדם ענק, מה זה? תראה איזה כישרון. 127 מהלכים בכל סוגיה היה לו. כל התורה הוא שולט בה. בעיה אחת, גאפתן, מידת הגאווה גמרה אותו. כשברוך הוא בא אומר לו, חזור בך, מה אתה מעמיד לי פה עבודה זרה, מחטיא את הרבים, מעמיד פסלים, מונע עלייה לרגל? אם תחזור בך, אתה ואני ובן ישי נטייל ביחד בגן עדן. מה הוא שואל את השם? אבל מי בראש? אני או בן ישי? מי יותר חשוב? אומר לו בן ישי. אומר לו, לא חוזר בי. דבר נוראי, איך זה נתפס בכלל בשכל כזה דבר? עד היום הוא כתוב בגמרא, בושה נוראית יש לו. זה אדם שידע את כל התורה יותר מכולנו ביחד פי מיליון. בלי הגזמה, פי מיליון. כל ישיבה בעולם, כל מקום שלומדים, כתוב, הבחירה בידי האדם. אם רצה להיות צדיק, יכול להיות צדיק כמשה. ואם בוחר להיות רשע, יכול להיות רשע כמי? ירובעם. אחרו אותו לדוגמה שלילית לכל העולם. רשע כירובעם בן נבט. אתה רוצה להיות צדיק, תהיה משה. אתה רוצה להיות רשע, תהיה ירובעם. איזה בושה. שם בעולם האמת, בושה זה דבר נורא. אין יותר כאב מבושה. פה בעולם הזה אדם מוכן למות ולא לקבל בושה. כבר אנשים התאבדו כי עמדה להתפרסם עליהם איזה כתבה בעיתון. פה במדינה. קפצו מטה מעצר, חנקו את עצמם, תלו את עצמם, סגרו את התיק. בגלל שעמדו לפרסם עליהם איזו ידיעה מביישת. נו, ביג דיל, אז תסבול חודש. העולם יש לו זיכרון קצר, ישכחו עוד חודש. לא, הוא לא יכל לעמוד בבושה. אוי לבושה, אוי לכלימה. אדם יכול לקבל במקום התקף לב מבושה. במקום. במקום הוא מקבל התקף. אני ראיתי כבר מקרים כאלה שקרו. אנשים מבושה קיבלו התקפי לב. לחץ דם גבוה, כל מיני התקפות. אז באמת, מה הולך פה? אז ככה, תשמעו אותו. אני קורא לכם קטע. שלמה המלך, בזמן שהוא נשא את בת פרעה, לא לשכוח, זה היה לשם שמיים. ירד גבריאל, המלאך גבריאל, ונעץ קנה בים. זה
שם שם איזה יתד בים, באיזשהו מקום, והעלה סרטון, כמו עשה מין איזה אי כזה, ועליו נבנה כרך גדול שברומי. רומי זה איטליה שם, הרומאים. זאת אומרת, איפה שאתם רואים במפה את המגף הזה, איפה שהים, הקטע הזה שנקרא איטליה, שם המלאך תקע שם בים, היה מים, תקע שם, כמו שאתה תוקע איזה משהו ומושך אותו למעלה, כן? העלה שם אדמה, זה איטליה. רומא, הרומאים. ומי הם? הם אלה שהחריבו את בית השם, את בית המקדש, ורצחו מיליוני יהודים. כביכול חס וחלילה, גמרא מאשימה את שלמה המלך פה. זה דבר נוראי זה. זה כתוב לכם, זה גמרא מסכת שבת נ"ו וסנהדרין כ"א עמוד ב'. זה לא אני אומר, חס וחלילה, אני אדבר נגד שלמה המלך. זה גמרא מפורשת, זה חז"ל. ומדוע? מה כבר קרה? גייר אותה, זה לא שהוא התחתן עם גויה, כן? ועוד היה לו כוונות לשם שמיים. רצה להחזיר את כל העולם בתשובה. מה, אתה מעניש אדם כזה? תן לו צלש. מה אתה מעניש אותו? שמעו טוב. משום שהיה, הוא ראה שדוד אביו, שבא אליו נתן הנביא, דוד שאל את נתן, אני רוצה לבנות בית להשם. אני רוצה אני לקיים. דוד היה צדיק גדול, קנאי להשם. תקרא תהילים, תראה מי היה דוד. לא צריך להיות גאון גדול, כן? הוא בא לנביא, נתן הנביא, לפני 3,000 שנה, נביא מדבר עם השם. אומר לו, אני רוצה לבנות את בית המקדש. אומר לו הנביא, התחיל לברך אותו, השם ברך אותך, תצליח, כל מיני ברכות. בלילה, הלך לישון, אתם יודעים, חוץ ממשה רבנו, כל הנביאים היו מקבלים את הנבואה בזמן שינה. לא בזמן שהם ערים. רק משה היחידי שדיבר עם השם פנים בפנים. לא קם עוד נביא כמשה, הסוד פה, אף נביא לא יכל לקום על הרגליים בזמן שהשם דיבר איתו. הוא היה מתעלף. מרוב העוצמה הזאת של הנבואה, אף אחד לא יכול היה להיות בהכרה. רק משה היה ער, עומד על הרגליים ומדבר עם השם, והשם מתגלה אליו, באוהל מועד או כו'. זה גדול הנביאים, זה אחד מ13 עיקרים של היהדות, שמשה הוא גדול הנביאים. אם בא עכשיו גוי להתגייר, אומר, אני לא מאמין שמשה היה גדול הנביאים. אני חושב שישעיה יותר גדול ממנו. כופר ביהדות. מה, הנביא ישעיה, מה, היה קדוש עליון, יחזקאל, יחיית המתים. אז מה קרה? אז הוא נתן יותר כבוד לנביא יחזקאל. אז גם איש קדוש. אתה אומר שהוא גדול ממשה? אתה חולק על 13 עיקרים, אי אפשר לגייר אותך. אתה חייב לקבל את העיקרים. זה העיקרים, משה גדול הנביאים. בא נתן, נותן לו את כל הברכות האפשריות. למה? סברה פשוטה. מה זה סברה? נתן האש חכם מאוד, חוץ משהו היה נביא. הוא היה גדול בתורה. מי ראוי כדוד המלך לבנות את בית המקדש? זה היה הבן אדם הכי צדיק בעולם. בלילה השם בא אליו, אומר לו, נתן, מה אמרת לו לבנות את בית המקדש? למה לא שאלת אותי קודם? הוא לא יכול לבנות את בית המקדש. למה? ידיו שפכו דם במלחמה. איזה דם? דם של מחבלי חמאס, איזה דם? יש כבוד יותר מזה? לבאר את העולם מכל הרוצחים ומכל שונאי ישראל? כבוד גדול, מה? אלא מה? אלא מה? שים לב, אתה אמרת כבשת הרש, אבל זה לא מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת הפוך, הגמרא אומרת כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, לא היה שם שום חטא, היא היה לה גט, היא הייתה השידוך שלו מלכתחילה, פשוט זה לא היה נראה טוב, זה לא נראה טוב. נכון? אני אגיד לך למה, יש דברים שאותי ואותך אף אחד לא יוכיח. ראו אותנו דוגמה עושים משהו לא בסדר, אני אגיד, טוב זה... אבל נגיד אם יראו דוגמה את גדול הדור, הרב שטיינמן עושה את זה, כולם התפלאו, מה, כזה אדם גדול עושה כזה דבר? מילא, אנחנו האנשים מהשכונה, בסדר, אבל אדם כזה גדול שעשה, אותו דבר דוד, דוד ברמתו, כתוב שקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. עם אנשים פשוטים הוא לא מדקדק בכזו דקדוק, אבל אנשים כאלה מושלמים על החצי רבע דבר שנראה לא טוב, השם יחמיר איתם במלוא הדין, כמו רבי עקיבא. זו תורה וזו שכרה, הרי משה שאל את השם ברוח הקודש. רבי עקיבא הוא ראוי שהתורה תינתן על ידו, לא על ידי, מה בחרת בי? ועוד הוא רואה את הסוף שלו, שחותכים אותו עם הסריקות של ברזל, בן אדם בן 120. אמרתי פעם באיזו דרשה, פתאום בא לי איזו הברקה משמיים, תאר לך חס ושלום שלוקחים עכשיו את גדול הדור, בן 100 ומשהו. גדול הדור, צדיק,
סקפן, כל החיים שלו חי בקדושה וטהרה, אהבת השם, זיכוי הרבים. תאר לך חס וחלילה, מיליון פעמים חס וחלילה, שימח שימם אלה הרוצחים של החמאס, יתפסו אותו שבוי, ויצלמו עכשיו בשידור ישיר לכל העולם, איך חותכים אותו לחתיכות. זה היה הסוף שלנו, לא נוכל להתאושש מכזה דבר. עצם שראית את זה, גמרנו. לא, קודם כל, הרבה יפלו באמונה, הרבה כבר יידרדרו לגמרי להיות חילונים כבר, יבעטו בהכל, יגידו, אם זה מה שקרה, אנחנו לא יכולים להיות דתיים. נגמר. אף אחד לא יחזיק מעמד, מבחינה נפשית, אפילו אלה החזקים בישיבות, יהיה להם משבר נפשי. זה מה שקרה עם רבי עקיבא. חתכו אותו לחתיכות לעיני כל הקהל. עמדו התלמידים שלו, ראו את ראש הישיבה הגדול, גדול היהודים בהיסטוריה שמשה אמר עליו שהוא גדול ממנו, איך סורקים אותו לחתיכות מסמרות של ברזל, והוא עומד שם בין 120, תחשבו איזו אכזריות, לקחת זקן בין 120, רב, מנהיג של העם, וחתכו אותו לחתיכות של ברזל, במסרקות של ברזל, ומה עשו בבשר שלו? זה הרבה לא יודעים. חתכו אותו לחתיכות ומכרו את הבשר שלו באטליז. זה היה הסוף. אדם יראה כזה דבר ולא ישתגע. רבי עקיבא. נורא והיום. תראו מה זה דקדוק. אז בא נתן הנביא, אומר לדוד המלך, אתה ראוי, אין ראוי ממך, והשם בא קטל אותו. מה אתה אומר דברים על דעת עצמך? ידיו שבחו דם במלחמה. הוא לא יכול לבנות לי את המזבח, שזה מקום של חפרה וכו'. טוב. שלמה, שימו לב איזה שיקול. שלמה ראה שאביו דוד, שהיה ענם ענק, הרי ששלמה בא לפתוח את הדלתות של בית המקדש, הוא אמר את השמות של כל הצדיקים עד דוד המלך, לא נפתחו הדלתות. כמו כישוף. הדלת נעולה. יש דלתות ענקיות, מנסים לפתוח, לא נפתח. עד שאמר את שם אביו, דוד, נפתחו הדלתות. זה הסוד בתהילים שאומרים, מזמור שיר חנוכת הבית, ארור ממך השם כי דיליתני, ולא שימחת אויבי לי. ביקש דוד בחייו שהשם ינקה את שמו מהעניין הזה של כבשת הרש ובת שבע וכו'. והשם אמר לו, בחייך אני לא אנקה את שמך, אבל בחיי בנך שלמה אני אנקה את שמך. ומתי הקדוש ברוך הוא ניקה את שמו? הרי היו צוחקים עליו, באים אליו אנשים, כל מיני רשעים. תגיד, כבוד הרב, אחד שהיה עם אישה נשואה, מה עונשו בשמיים? עושים ממנו צחוק. זה היה אומר להם, אחד כזה יעשה תשובה ויש לו עולם הבא. ואחד שמבייש את חברו ברבי, אין לו חלק לעולם הבא. זה קיצור. יש לו עוגמת נפש גדולה, חושדים בו באשת איש, מדברים עליו, צוחקים, לא. קמו עליו רשעים, רבנים, איזה רבן, הכי טוב אלה גדול הדור. עשה יד עם הבן שלו נגדו לגרש אותו מביתו. הוא זה שהציס את, את אבשלום. בסוף הוא התאבד, כן? אבל רואים מכאן אנשים שהיו גדולים בתורה, איזה מידות היו להם, נוראיות. בסופו של דבר, ששלמה המלך הזכיר את השמות של כל הצדיקים ולא נפתחו דלתות בית המקדש, שהוא אמר את שמו של אביו דוד, מיד נפתחו הדלתות. וכל הרשעים נדמו, שתקו. אה, מה, הוא כן היה צדיק אחרי הכל? חשבנו שהוא לא כל כך, מה, עם כל המעשה הזה שהיה. ואז שנפתחו הדלתות, זה בלשון דיליטני, אמנם זה להוציא מישהו מהבור, מישהו שהוא בבור, דולים אותו, כמו שדולים מים מן הבאר, זה באמת הפשט. אבל מה הסוד? דיליטני, הכוונה דלתות בית המקדש. שנפתחו הדלתות, ניקטע את שמי. פתאום ראו שהנה, אתם רואים, הזכות של דוד מעל כולם. ודוד לא יכול היה לבנות את בית המקדש בגלל העניין הזה של דמים בידיו. כמו כהן שהרג מישהו במלחמה, לא יכול לשאת את כפה וכו'. טוב, תשמעו עכשיו איזה חשבון היה לשלמה. הרי שלמה הוא האדם הכי חכם בהיסטוריה. אז אם הוא חושב לעומק, זה מאוד עמוק. תראו מה החשבון שלו היה. ראה כי דוד לא זכה לבנות את בית המקדש, משום שהיה איש מלחמות ושפך דם רב. ככה כתוב בדברי הימים א', פסוק כ' ב'. סליחה, פרק כ' ב', פסוק ח'. חשש שלמה שהמלכים סביב, המלכים בעולם, יבואו עליו למלחמה. ומה?
וגם עליו יאסר לבנות את בית המקדש. עוד מעט תהיה מלחמה, אני גם יאלץ להרוג אנשים עכשיו. מה יהיה? אני לא אוכל לבנות את בית המקדש. לפיכך, איך אומרים? הקדים תרופה למכה. מה עשה? לפיכך הקדים ונשא את בנותיהם. עוד שיקול. חוץ מלהפיץ את דבר השם בכל העולם ולבטל את העבודה זרה, אמר, אף אחד לא יקום עליי בזמן שאני נשוי לבת שלו. נכון? אנחנו כבר משפחה, מה עכשיו יבוא להתקיף את עם ישראל? ככה אני אמנע מלחמות, וככה אני אזכה להקים את בית המקדש, אני הורג שני ציפורים באבן אחת. גם אני מגייר את כל העולם, או לפחות מציל אותם מעבודה זרה, ופחות מכיסים את השם, וגם מונע מלחמות, וגם נזכה לבנות את בית המקדש. מה יכול להיות יותר טוב מזה? כן? רק מה נעשה? שמיליארד שיקולים של האיש הכי חכם בהיסטוריה לא ישבו למילה אחת בתורה. ובתורה כתוב, לא ירבה לו נשים, פיריד. זהו. לא משנה מה החשבונות. אני כבר חשבתי על כל האופציות. ואמרתי שמלך לא ירבה לו נשים, היית צריך להיות עוד יותר חכם ולהבין שכל מה שחשבת, כמובן היה לנגד עיניי בזמן שכתבתי את זה בתורה. זה מה שקורה לנו. אנחנו הרבה פעמים רוצים להיות צדיקים למען השם, באמת, מכל הלב. שוכחים מה שכתוב בתורה, כמו שאומרים לי כל מיני אנשים. כבוד הרב, אני רוצה לבוא לבית הכנסת בשבת. באמריקה זה לא כמו פה, כל ברחוב יש בתי כנסת, ברוך השם. בן אדם 40 דקות באוטו צריך לבוא. חצי שעה באוטו, 10 דקות נסיעה באוטו, זה שעתיים הליכה. הוא רוצה להביא את הבן שלו, שלומד בבית ספר של גויים, לשמוע איזה קצת קריאת התורה, להכיר קצת ילדים יהודים. אז הוא באמת מתכוון לשם שמיים. אז למה הוא צריך לבוא לבית הכנסת אם לא בשביל זה? אבל מה נעשה? בתורה כתוב לא תבערו אש בכל מושבותיכם. והשם ידע שיהודים יגורו רחוק מבתי כנסת בעולם. ועדיין זה כתוב בתורה ואין יוצא מן הכלל. חוץ מפיקוח נפש אין היתר. אין היתר להתפלל בבית כנסת על ידי חילול שבת. אפילו הקל שבקלים. אפילו איסור דרבנן אסור. להזיז מוקצה כדי להגיע לבית הכנסת, אסור. מה, אבל תפילה לבית הכנסת, מה, ברכת כהנים, קדושה, קדיש, אמנים, ברכו, דרשה, דברי תורה, מה, המון דברים טובים יש בבית הכנסת בשבת. להזיז מוקצה אסור. קל וחומר לא להניע מכונית או להדליק אש. כל החיים תתפלל במטבח, מאשר פעם אחת תבוא במכונית לבית הכנסת. שומעים? השלמה עשה חשבונות, הכל לשם שמיים ונענש. ככה גם שאול המלך. שאול גם עשה חשבונות, מה עכשיו נהרוג את כל הצון, נקריב אותם להשם, לא חבל? כל כבשה זה 300 דולר, יש לך פה מאות אלפים, לא יודע, עשרות אלפים, זה מיליונים של דולרים, לא חבל לשרוף את זה? נקריב את הכל להשם. לא נעשה מזה סטייקים ביום העצמאות. נקריב. אני, איך אומרים? לטובתך, השם, תן לי. אני יודע יותר טוב ממך. השם אמר להשמיד את כולם, גם את החיות, את כולם. מזה בא הקלקול. בגלל זה הייתה שואה. בגלל זה היה אמן. שאול התכוון לטוב, כל הצרות באו בגלל זה. שיקול אחד קצת יותר מדי. אמר שלמה, איך היום עכשיו באמריקה, יש איזה יהודי אחד, שהתחתן עם הבת של הנשיא. הם מסתם המותקנים. אז עכשיו שואלים אם יהודייה, לא יהודייה. איזה מין בית דין גייר אותה, זה שגייר אותה הוא בעצמו שומר, לא שומר, הוא אורתודוקסי, קונסרבטיבי, יש בזה ספקות. בהתחלה, הרבנות פה אמרה שלא מכירים בגיור. אחר כך הבינו שזה באמת חמור מאוד, אם עכשיו ידברו על זה יותר מדי, זה יעלול לעלות לו את הסעיף. כן? מה, אז הבת שלי לא יהודיה, אז מה יש לי עם היהודים? של מה אני צריך אותם? אמרו שתקת, עדיף שיחשבו שהיא יהודיה, מה אכפת לך? למה? עצם זה שעכשיו הוא חותר, הוא חושב שהוא מחותן עם העם היהודי, אם אי פעם היהודים יעלו לו את הקריזה, הבת שלו והנכדים שלו יהיו לנגד עיניו. זה קצת דומה לשיקול פה של שלמה המלך. אני אתחתן עם כל הנסיכות, אגייר אותם, וככה אני אמנע מלחמה בעולם. ומה קרה בסוף? לפיכך הקדים ונשא את בנותיהם, לבצר את השלום עמהם. שיהיה שלום. הועיל ועשה חשבון העתיד, כן? הראו לו ממרום שהחשבונות העתידיים לא מרוויחים.
כל מיני חשבונות, יהיה ככה ויהיה ככה ואני אעשה ככה. הוא חשב להבטיח את בניין בית המקדש, ובאותה שנייה הוא שם את הבסיס לחורבן בית המקדש. תראו מה זה, זה בבן אדם צדיק, ירא שמיים, בן של קדושים, שמסר נפש עבור השם. רק החשבון שלו היה לא נכון. טעות טכנית. לא חס ושלום מרשעות. טעות טכנית, טכנית. באתי למות למען השם בטעות הרקתי. טעות, טעות אנוש. חשבתי שהכפתור הזה יציל את היהודים, לא עלינו. בא אחד לרב זילברשטיין, מסכן. לא ישנתי בלילה אחרי שקראתי את זה. בעל תשובה. חרדי. בא לרב זילברשטיין. אומר לו, כבוד הרב, יורה לי תשובה. עשיתי מעשה נורא. מה אומר לו? אומר לו, אני הייתי במחתרות לפני קום המדינה. שלחו אותי להצמיד פצצה לאוניית מעפילים שהגיעה מאירופה. יהודים, מסכנים, חלק עברו את השואה וזה. שלחו אותי להצמיד להם פצצה. מטרת הפצצה הייתה להפחיד יהודים שלא יבואו לארץ הקודש. כי הבריטים היו כאן בשלטון, והם כעסו מאוד שמגיעים אוניות, ורצו לשלוח אותם לקפריסין, למחנות, ואלה האצל והלכי וההגנה, היו במין כזה הסכמה עם הבריטים, בסדר, אלה שכבר פה תעזבו אותם, אבל לא יבואו עוד אחרים. רק מה, לא היה כמו היום, טלפונים, זה, אימיילים, היו מגיעים אוניות. אז כדי שתצא שמועה באירופה, שמי שמגיע שמים להם פצצות, הבריטים, שיפחדו לבוא, נתנו לו לשים פצצה, רק הפצצה הזאת לא הייתה אמורה להרוג אף אחד, זו הייתה פצצה קטנה, רק לעשות חור באונייה, זהו. אמרו לו, תצמיד את זה מלמעלה, לא מלמטה, שלא ייכנסו מים וזה. סתם, שיהיה פיצוץ. איך אומרים, למה נראו ויראו? המסכן הזה יצמיד איך שאמרו לו, וזה הרג כמה יהודים באונייה. ועכשיו הוא בא לרב זילברשטיין לפקוט לו. רצחתי יהודים בשונגן. שלחו אותי אחד הציונים, אמר לי, לך תצמיד את זה. מה עכשיו אני אעשה? מסכן. כל החיים שלו צריך לחיות עם זה, שהרג כמה מסכנים שהגיעו בחודשים בים, בחושך. אחרי כל מה שסבלו באירופה, הגיעו עד לכאן כדי להגיע למוות שלהם. הנאצים לא הצליחו, הגיעו לכאן פה בארץ הקודש, יהודי הרג אותם. נורא והיום. הוא חזר בתשובה. אפשר להחזיר את אותם אנשים לחיים? נגמר הסיפור. מעוות לא יוכל לתקון. שלמה חשב להבטיח את בניין בית המקדש. השם אמר לו, אם היית שומע בכל התורה 100%, היית מבטיח את בניין בית המקדש. עשית לפי ההבנה שלך, אפילו שזה למעני. וכל שכן, אם זה לא למעני. מאידיאולוגיה רקובה שבאה מתרבות הגויים ושונא הדת. אם עשית בכוונות טובות, ככה נגמר, תאר לך כשאתה עושה חס וחלילה על מנת להכיס או על מנת להרוס. אותו דבר לוט. לוט. בן אחיו של אברהם אבינו, לוט. שומעים? לפני שאני אשכח, יש כאן דיסקים בחינם. מי שמעוניין להיות ברשימה שלנו, יש לנו רשימה גדולה של אנשים פה בארץ, לקבל דברי תורה, הודעות, דיסקים, כל מה שצריך, ובבקשה לשלוח הודעה למספר הזה, לכתוב אני מעוניין, 050-709-0679, עוד פעם, 050-70-90-679. זה העוזר שלי שם, היו אחראי על כל מבצעי הדיסקים שיהיה בריא, מוסר נפש לשם שמיים, מעולם פרוטה אחת קטנה הוא לא הרוויח מדברי דת. הוא ואשתו זה אנשים שבודדים כמוהם יש בכדור הארץ, בודדים. אני עוד מכיר אותו מאמריקה. בשעה הוא חזר בתשובה, בשעה. הוא גדל בלס וגאס, הוא לא ידע כלום בחיים שלו. דרשה אחת הוא שמע, הוא חזר בתשובה, אבל איזה תשובה, איזה אהבת השם, איזה מסירות נפש למען ישראל, ארגן סמינרים של מאות אנשים, יום ולילה רץ, מקטט, שולח, משהו מהאנשים כאלה, אתה משתגע שאתה רואה שיש כאלה נשמות בעם ישראל. זכות, היה לי זכות שאני זכיתי להכיר אותו. הוא מוסר נפש. הוא, בעזרת השם, מי שמעוניין, 050-70-90-679. ויש כאן דיסקים ביציאה, ומי שמעוניין, דיסק און קי, אם ייתן שם תרומה, יש שם את יואל הצדיק, שהוא עוזר לנו גם כן לאסוף כספים למבצע של 500,000 דיסקים שאנחנו עושים עכשיו.
ברוך השם את רוב הכסף כבר השגנו, אבל נשאר עדיין חוב. אז יכול על ידי תרומה לה, כשהוא נותן לו כל אחד לפי יכולתו, הוא ייתן לכם USB עם 1,000 שעות כמעט של סרטים והרצאות, כל מה שעשיתי אי פעם, הכל בדיסק און קי. מתחבר לטלפון, מתחבר למחשב, מתחבר למסך, כל מה שאתה רוצה, 20 שנה של עבודה, הכל שם. בדיסק 32 גיגה בייט יש שם. מספיק עד, עד גיל 100. בעברית, הכל בעברית. יש גם באנגלית, אבל פה... המצאה ישראלית. כמעט הכל היום זה המצאה ישראלית. הכל זה יהודים, ברוך השם. טוב, נתקדם הלאה. לוט. היה לו צון, בקר, אוהלים. אברהם אישר אותו בחייו כבר. כבר היה עשיר. מה רצה? רצה לעבור למנהטן. לא טוב לו לגור במונסי או בבורו פארק. איפה שגרים היהודים, או בלקווד, הוא רוצה עכשיו לעבור לסן פרנסיסקו, הציעו לו עבודה טובה. כמה פעמים באו אליי אנשים, כבוד הרב, הציעו לי עבודה במקום כך וכך. אומר לו, אדוני, שבוע שם אתה גמור. כל מה התשובה שלך, כל הילדים, הכל יורד לטמיון. בשביל עוד $1,000 בחודש, זה שווה? מה, עד כדי כך? תלך, תנסה שבועיים, תראה מה יקרה. חלק הצלתי, חלק לא. הלכו אחרי שרירות ליבם, השם ירחם איפה הם היום. התחלתי את הדרשה לא סתם, איפה שאתה גר, זה מה שיצא ממך. אתה מקושר למקום, לבית כנסת, לרב של השכונה, לאנשים טובים, לקהילה טובה, ילדים טובים בשכונה, זה מה שיצא ממך. אתה עובר לגור איפה שכל הליברלים הרקובים, מוכנים שיתחתנו זכר עם זכר וזה, ושמה שאתה רק רוצה הם מוכנים. ועוד קוראים לעצמם דתיים, כן. ככה יצאו הילדים שלך, שלא תתפלא אחר כך תבוא תגיד כבוד הרב, איך זה קרה לי? זה קרה לך לפני 30 שנה. אחד שאל את החפץ חיים, כבוד הרב, איך אני חנך את הילד? הילד היה בן 3, 4, 6. אומר לו, היית צריך להתחיל לפני 20 שנה. 10 שנים לפני שהוא נוצר. איך? מתחיל להתפלא, לפקוט להשם, ביום שתיתן לי נשמה, שתהיה נשמה קדושה. ועכשיו שהוא היה במאי מות 9 חודשים, יום ולילה, תפילות ובחיות. גם אתה, גם אשתך. ועכשיו מהרגע שנולד, לדאוג 1,000 פעמים שבטעות לא ישמע משהו שאסור, או יראה דברים שאסור, או יריח ריחות שאסור. גמרא מלאה בנשים שהביאו את התינוקות שלהם, שמו אותם כל היום בבית מדרש. מה יהיה עם תינוק מבין, בן שבוע? שמים אותו עכשיו, הוא שומע גמרא כל היום. מה הוא מבין? שהתינוק הזה יגדל, אני מוכן לעשות איתכם ניסיון. תביאו אותו אליי, אני אוכיח לכם. נצלם את זה בווידאו. נעשה לו היפנוזה. שהוא יהיה בן 5, 6, 7, שהוא כבר מוכן לדבר. הוא יודע לדבר. תעשה לו היפנות ותעביר אותו לגיל שהוא היה בן שבוע. שוכב בהריסה בבית המדרש. כל הגמרות הוא יגיד לך בעל פה. תנסו, תראו. תשאלו פרפסיכולוג. מה שעשית בגלגול הקודם, הכל מוקלט אצלך בנשמה. בשפות אחרות, פתאום אתה מדבר צרפתית, אני לא מבין מה אני אומר. אני רואה וידאו, אני מדבר צרפתית, מה לי ולצרפתית? לפני 50 שנה, 100 שנה, גרת בצרפת. מה שהיית בן שבוע? מדברים איתך עכשיו, תגיד לי איפה אתה? אני כך וכך, אני שומע עכשיו דרשה בבית מדרש. הכל מוקלט, אפילו שאתה לא מבין. אני פעם באתי לישיבה, היינו 3 בשיעור. היה לנו רב צדיק יסוד עולם, מעולם הוא לא כעס. עוד איזה שהוא היה יודע את כל המדרשים בעל פה וזוהר וגמרות, משהו מדהים הבן אדם הזה, רב רפאל רוזנמן, עד היום הוא מלמד. פעם אני בא, אחד אותו יום היה חולה, אני איחרתי והיה תלמיד אחד ישן ככה על השולחן, מהפסקת צהריים, לפני שהתחיל השיעור. והרב הגיע, פתח את הגמרא ומדבר, ואני הופעתי 5 דקות באיחור. שאני עומד מאחרי הרב, ואני רואה שהוא מדבר, ואחד חסר, ואני חסר, והוא יושן. אני בא אליו, כאב לי. אני אומר לו, כבוד הרב, למה אתה לא מאיר אותו? אומר לי, אולי הוא היה ער כל הלילה, אולי לא חסר לו שינה. אני אומר לו, כבוד הרב, עכשיו זה זמן של לימודים. אומר לו, שהוא ענב וביישן, חלה לא חשב אפילו, אולי אני נדנד אותו טיפה, יאיר אותו, מדבר לקיר. אמרתי לו, כבוד הרב, אבל עכשיו זה זמן של לימודים. הוא אומר, אל תדאג, הנשמה שלו קולטת את הכל. שאלתי אותו, תגיד, כבוד הרב, אתה פעם בחיים שלך כעסת אי פעם? זה היה את רצון. והוא כזה התפתל בכיסא, כזה עם חיוך מבויש.
אסור לכעוס, אומר לי. אתם מכירים את האשכנזים הצדיקים האלה, התמימים? אין בו גרם של רוע, הוא לא יודע כלום, הוא לא מכיר פוליטית. שום דבר, רק תורה כל החיים שלו ככה, עם ספרים, הוא הולך עם תיק כזה כבד, בלי אוטו, בחום, עם המיל, כל הזמן תורה, תורה, תורה. פעם אחד באנו אליו בפורים, קבוצה של תלמידים, הוא היה בבית שלו ככה, הוא חי בשיא הפשטות, הוא היה שטוי, אתם יודעים, פורים, שוטים. אז כשבאנו, אז הוא אמר לחתן שלו, אני אוהב את הספרדים. תראה איך הספרדים מכבדים חכמים של התורה, כי אנחנו נשקים את היד וזה. אחר כך אחד אמר לו, כבוד הרב, אולי יגיד לנו איזה דבר תורה לפורים? היה כבר חצי על הרצפה. פתאום יצא לו משפט. הוא אומר, אתה תגיד לי איזה פסוק שאתה רוצה מהתנך, ואני אתן לך שעה דרשה. זה שהיה איתי, הוא בן של רב גדול, כל החיים שלו למד בישיבות, נתן לו פסוק מהתנך, לא יודע אם יש אחד בעולם שמכיר את הפסוק הזה. לא יודע מאיפה הוא הביא את הפסוק הזה, לא יודע, ספר דניאל, משהו בכלל. התחיל לתת, דורש ודורש, אנחנו כבר נכנסים, יוצאים, משלוחי מנות, עוד אנשים, הוא מדבר ומדבר, שעה מדבר על, על הפסוק הזה. קלתי אותו, כבוד הרב, פעם בחיים שלך כעסת? כזה. אסור לכעוס. אמרתי לו, כן, אבל אני גם יודע שאסור לכעוס ואנחנו כועסים כל שעה. כולם יודעים, כל העצבנים יודעים שאסור להיות עצבני. אחד אומר לי, כבוד הרב, אני רק עצבני שמעצבנים אותי. אמרתי לו, ברוך השם, אם לא היית צריך להיות מושמז ואברבנל, מה? הולך ברחוב, מחייך, פתאום תופס קריזה, זורק איזה פח. מה קרה? לא יודע. זה משוגע זה, מה? כל העצבנים מישהו מדליק להם את הפיוז. בסוף הוא הודע שהוא מעולם לא כעס, כבר היה אז בן קרוב ל-60. פעם אחת הוא לא כעס, לא יודע מה זה לכעוס בכלל. מרוב הדבקות והאמונה בהשם וכו'. אני הייתי מסיע אותו שנה בהפסקת צהריים לבית, זה היה על הדרך שלי לבית. שנה הוא יושב אצלי באוטו כל צהריים. יום אחד אני רואה אותו הולך ברחוב, חסמתי לו את הדרך, במעבר חצייה. כבוד הרב, לאן כבודו הולך? ניקח אותך טרמפ. הוא לא קלט שזה אני. הוא מנסה ללכת קדימה, אחורה, אני הולך רוורס. כבוד הרב, אני צועק לו מהחלון. פתאום הוא קלט שזה אני. זה אתה, כן, כנס. מה, אתה לא מכיר את האוטו שלי? שנה אני מסיע אותו. אף פעם לא הסתכלתי. היום אתה בא לאחד, הוא כבר מצלם את האוטו שלך, שולח את זה בוואטסאפ, ראית איזה אוטו יש לרב? זה בכלל, הוא לא בעולם הזה בכלל. יש כאלה אנשים, עוד בדור שלנו. זמננו עוזל, לוט החליט לעבור לסן פרנסיסקו. איך אומרים, היה גר בבני ברק, החליט לעבור לקיבוץ. הגיע לקיבוץ, איפה שמגדלים שפנים וחזירים שם וכו'. בית כנסת אין שם אפילו, אבל יש ביזנס. הציעו לו הצעה עסקית. זה בדיוק מה שקרה עם לוט, שימו לב. הדוד שלך זה האיש הכי חשוב בעולם, אברהם העברי, שכל העולם מעבר אחד ואברהם מן העבר השני. ואתה עוזב אותו והולך עכשיו למקום של סדום ועמורה? ביזנס. טוב, הגיע לשם. עד אז הוא היה צדיק, פתאום היה רשע. רק הגיע לסדום, התחיל לדרדר. בסוף שמו אותו, שבו אותו במלחמה, שמו אותו בבית סוהר, אברהם היה צריך לסכן את חייו, ללכת להציל אותו. חילץ אותו מסדום. כן? אחר כך אשתו עבדה. אחר כך היה לו הבושה הזאת שהיה צריך להיות עם הבנות שלו. חשבו שלא נשארו אנשים בעולם, גילוי עריות, עמון ומואב יצאו מזה, בושה וחרפה. כל זה היה ממה שעבר לקיבוץ. כבוד הרב, יש בית כנסת, אל תדאג, מה, יש שם קשר, יש שם איזה חנות. הוא מנחם את עצמו. ברגע שאתה מגיע למקום לא קשר, כל הצרות מתחילות. תדע לך. לא רק זה, כתוב שברגע שניתנה רשות למשחית להשחית, הכוונה למלאך המוות, אינו מבדיל בין צדיק לרשע. תכף אני אוכיח לכם למה. שנייה, רק עוד שתי דקות. שמעו טוב. הגמרא אומרת, מסכת סנהדרין קי"ב. אם יש עיר בישראל שהודחה לעבוד עבודה זרה, בא איזה אחד, איזה מיסיונר נוצרי, חילק להם שם כל מיני מתנות, הפיל אותם בנצרות. דת של עבודה זרה.
בימים שהיה סנהדרין והיה הוצאות להורג, מה עושים עם העיר הזאת? הורגים את כל אלה שעבדו עבודה זרה. עונש מוות. אדם השתחווה לפסל, הכריז על איזה מישהו שהוא אלוה, עובד עבודה זרה, אין לו חפרה, נגמר הסיפור. חייב למות. שמעו טוב עכשיו מה כתוב כאן. כולל הממון של הצדיקים שחיים בעיר הזאת. אבל הצדיקים לא השתחוו. הם כל יום בישיבה, מה אתה רוצה מהם? הם באים שחרית מנחה ערבית, באים לסליחות. מה עכשיו אתה מערבב את הכסף של הצדיקים עם כל אלה הרשעים שיש כאן? לא מספיק הצדיקים סובלים מכל הרשעים שבעיר, עכשיו גם יישרף להם כל הכסף בגלל כל אותם עובדי עבודה זרה? קושיה, לא? אם הם צדיקים, מדוע שורפים את כספם? מה אני אשם שגרים בשכונה כל מיני רשעים, חללי שבת, עובדי עבודה זרה? מה אני אשם? תשובה, אם הם צדיקים, מה מעשיהם שם? איך הם לא אלרגים? איך הם יכולים לחיות במקום שרואים כל יום רומסים שם את שם השם, כל יום יורדים לבית הכנסת בשבת, כל שכן מניע את המכונית, טלפון, מוזיקה, חוף הים, ערומים, ערומות, מוזיקה, כל מיני דברים, כל מיני זימה וזנות בשכונה, בבניין, והם יושנים בלילה, איך זה יכול להיות? רומסים את אבא שלך, יורקים עליו יום ולילה, מבזים אותו, כפויי טובה אליו, עושים צחוק מהתורה שלו, ואתה חי בשכונה כאילו הכל בסדר? איך זה יכול להיות? כנראה שאתה לא צדיק כמו שאתה חושב. כי אם היית באמת צדיק, שבוע לא היית יכול להחזיק שם. שבוע! היית משתגע שם. איך אני יכול לחיות פה? מה, אני מצטער, לא יכול לחיות פה. ראיתי פעם בספר של הרב הופמן, הבאתי לכם פה את הסדרה, פסיכולוגיה של המוח והנשמה. חייבים לשמוע את זה לפחות פעם אחת בחיים כדי להבין מה זה החיים. רבי לא יודעים מה זה החיים, אפילו שהם דתיים. הוא אומר שם שאחד מהרבנים שלו בישיבה היה צריך ללכת לתל אביב, לעירייה, לסדר שם איזה משהו, אולי לשגרירות ארצות הברית, להוציא דרכון, משהו. לקחו אותו במכונית עם וילונות. סגרו הכל הרמטית, שלא יראה אף אדם שהוא לא צדיק. הכניסו אותו, הביאו אותו, הכל! הוא אמר שהוא הפסיד 10 שנים מהחיים שלו בנסיעה הזאת של השעתיים. אמרו לו, כבוד הרב, אבל אנחנו עדים שלא ראית כלום. הכנסנו אותך מהישיבה למכונית, וילונות סגורים, הכל, הוצאנו אותך, הכנסנו אותך, לא הסתכלת, היה פקיד, לא היית בחורה, כלום. לא הסתכלת, לא דיברת עם הפרשה, מה קרה? אמר להם, האוויר, האוויר התמה של המקום הזה הרג אותי. וזה לא שקר, ככה הוא הרגיש, הוא הבין את זה. למה? בעברית, בלשון הקודש, איך קוראים לאוויר של המקום בארמית? אווירה. אווירה דארץ ישראל מחכימה, בעברית. איך אומרים? אווירה. אני אוהב את האווירה פה. אני שונא את האווירה פה. מה זה אווירה? מה זה אווירה? באנגלית לא מתארגים אוויר ואווירה אותה מילה. רק בעברית זה ככה. ללמד אותך שהעבירות שהרשעים עושים מסביבך מטמא את האוויר שאתה נושם. זה לא סתם. לא סתם אומרים לך אווירה דארץ ישראל מחכימה. בזמן שהיה צדיקים בארץ ישראל, בית מקדש וכו', אתה רק מסתובב בארץ ישראל ונושם את האוויר של ארץ הקודש ומחכים אותך. אתה נהיה אדם יותר חריף, יותר חכם. היום אני לא בטוח כבר. זה מה שהולך פה ומה שהביאו לפה. אבל אז בזמן הגמרא זה עובדה, זה כתוב בגמרא. אווירה דארץ ישראל מחכימה. אז תשמעו מה קרה פה, תשמעו דבר מדהים. למה שורפים את ממונם של הצדיקים? כי הם צדיקים, מה הם עושים שם? התשובה, הם הלכו לשם בגלל הממון. איזה צדיק יעזוב מקום של תורה, הילדים שלו בישיבות קדושות, וילך למקום אחר, שאין שם כלום. רק כסף! כסף! איך הגמרא אומרת, רבי יוסי בר קיסמא היה הולך ברחוב, מחיי מתים הוא היה. פגש אותו איזה גביר עשיר, יהודי. אומר לו, כבוד הרב, במקום שאני גר כולם עשירים ואין ישיבה. אין רב, אין מלמד. אני אתן לך כל סכום שבעולם.
תבוא לשם, תקים ישיבה, תלמד את הילדים שלנו תורה. איך אומרים? בימינו מזכה הרבים. תעזוב את הישיבה בירושלים, תבוא אלינו לקיבוץ, כולם שם עשירים, תפתח בית כנסת, ישיבה. איך אומרים? קח צ'ק פתוח, תרשום את הסכום. מה ענה לו רבי יוסי בר קיסמה? תן לי את כל הכסף והזהב שבעולם, אין אני אדר אלא במקום של תורה. אז לכאורה זה סותר את כל זיכוי הרבים והחזרה בתשובה. אז מה זה חב"ד? מה זה כל המחזירים בתשובה בעולם? כולם טועים אם ככה. הנה, גדול הדור, שהוא פי אלף, מאה אלף מהאנשים שיש היום בדורנו, והוא אמר לו, אני לא הולך למקום אלא אם כן יש שם כבר תורה. אז מה זה כל השלוחים, זיכוי הרבים, מה זה? אלא מה? אין בעיה, אני מוכן לבוא לשם ללמד. לגור איתכם שם? לגור איתכם? שהילדים שלי יתקלקלו, לא יהיה להם מקום ללמוד? מה פתאום? כל העולם יחרב, הילדים שלי לא ירדו לתרבות רעה. חייך קודמים, מה פתאום? מה, אני אחזיר זרים בתשובה והילדים שלי ידרדרו לפשע? ויהיו מחללי שבת? שתהיה שם כבר ישיבה, נדבר. לא בא לשם. אבל כולם פה חילונים, כבוד הרב, ניתן לך הרבה כסף. לא בא לשם. כל כסף שבעולם אין אני דר אלא במקום של תורה. שומעים? צ'ק פתוח הציע לו. לא הסכים. היום אם תראו על איזה משכורות עלובות, יש כאלה שהלכו למקומות מסוימים להיות רב של בית כנסת, במקום שאין שם ישיבות לילדים, אין אוכל כשר, אין כלום שם. סתם, לבוא לאיזה מניין וחצי של מחללי שבת, הוא היה מוכן לקחת את הילדים בגלל שהציעו לו איזה משכורת יותר טובה ממה שהיה לו בארץ. עכשיו הביא את הילדים שלו לארץ נחר, מלא בגויים, מלא בגויות. בסוף יצא מזה חורבן נוראי, בשביל לראות כמה פרוטות שנתנו לו. דרך אגב, גם תדעו לכם דבר אחד, הרבה פעמים זה, כל זה, זה מכשול של השטן. מציעים לך להיות, ללכת לאיזה מקום להיות רב, כל זה זה רק לחודשיים. אחרי שאתה מוציא את הילדים שלך מהישיבות פה, מוכר את הבית, או מזכיר אותו, לא יודע מה, קונה כרטיסי טיסה, בהתחלה הם מאוד נחמדים ונדיבים. עד שהגעת לאותו מקום נידח, אחרי חודשיים מתחילים לרנן עליך. איזה רב זה? מה זה? קיצוני, תקיף, מה פתאום? או הוא לא מלמד מספיק, כבר ימצאו עליך משהו, אל תדאג. ואז זורקים אותך כמו כלב, ונשארת כריח מכאן ומכאן. אין לך לא ישיבות לילדים ולא כלום, וגם לא משכורת. ואז המסכן הזה מתחנן לאנשים, תעשו לי חוג בית, תנו לי כמה מאות דולרים שאני אוכל להכיל את הילדים, כמו קפצן עושים אותו. פה הוא היה מלמד בישיבה, היה לו חיים של מלך, היה לו קדושה, היה לו הכל, זרקו אותו, ככה זה קורה, לעשרות ראיתי במשך השנים. עשרות! הוא מקים כבר משהו ומנשלים אותו. תדעו לכם דבר אחד, יש שני סוגי בתי כנסת. יש בתי כנסת שהקימו אותם כל מיני אנשים, והם סוחרים רב. כבוד הרב, רוצים שתבוא תהיה הרב שלנו. במה זה כרוך? שלם לך משכורת. כמה? לא יודע, 20,000 שקל. אוקיי, תבוא תהיה הרב. זה לעולם לא יצליח. תמיד הוא יהיה בובה. תמיד יזלזלו בו, ותמיד יהיה עליו חרב על צווארו. תזהר לו להגיד ככה, ותזהר לו להגיד ככה. אל תדבר על גויות, אל תדבר על חילולי שבת, אל תדבר על זה, אל תדבר על זה. למה? אלה ששולטים בבית הכנסת, זה מלווה בריבית, זה פושע, זה רוצח, זה מחלל שבת, כל אחד והסיפור שלו. הם לא רוצים שמישהו ידרוך להם על היבלות. אני משלם לך את המשכורת, שתוק. תלמד את הילדים לקרוא עברית, תלמד קצת זה, וזהו, אל תדבר יותר מדי. איזה בתי כנסת מצליחים? צריך שני תנאים. אחד, שהרב שם הוא איש אמת וחזק, ושהוא מקים את הבית הכנסת, על שמו. זה שלי הבית הכנסת. אתם רוצים לעזור? תנו כסף. נתת כסף לעמותה, גמרתי איתך. אני לא חייב לך כלום יותר. הכרת טוב? כן. אתה לא תקווה מי יעלה לתורה ומי יעשה כאן בר מצווה, שום דבר. אנשים שבאים במכונית לא יחנו פה מול הבית הכנסת בשבת ויכנסו ככה עם הטלפון ביד בגלל שהם רוצים לשלם איזה 200-300 שקל לבית הכנסת וירמסו את התורה. לא יהיה כאן בר מצווה. כבוד הרב הזה, זה בן דודה שלי. מה אכפת לי? הקדוש ברוך הוא בן דודה שלי, זה יותר חשוב מהבן דודה שלך. מה אכפת לי מהבן דודה שלך? מה אכפת לי מאבא שלי אפילו? אם הוא רוצה לבוא לחלל שבת תוך בית הכנסת ולצלם מהעזרת נשים, כולולולולו, מצלמות עם האייפונים, לא מתביישות, שלא לדבר איך הם מתלבשים ואיזה דברים מדברים וזה. מה זה בר מצווה? אני בכלל לא מבין. מישהו פה יכול להסביר לי למה חילונים עושים בר מצווה? אני לא מבין, לא הצלחתי להבין. 20 שנה אני מנסה להבין את הסוד פה.
מה זה בר מצווה? אני מצהיר שהילד הזה נהיה גבר היום ומתחיל לשמור מצוות. מה זה בר מצווה? מה פירוש המילה בר מצווה? עד עכשיו היה ילד שהיה פטור ממצוות, מהיום הוא נהיה אחראי למעשיו. ברוך שפטרני מעונשו של זה. בא לך ילד עם בלוריות, ג'ל בשערות, חמש עגילים, ג'ינסים חורים, הרגע הגיע במכונית, עוד 10 דקות הוא נכנס למכונית ונוסע לים. מה עכשיו צריך בר מצווה בכלל? מה הבושה הזו בכלל? סתם בזבוז כסף. אני אחראי. כל מי שמתכוון שהילד שלו יישאר חילוני וימשיך עם העגילים והבחורות והסמים, חבל על הכסף. חבל על הדולר שאתה משקיע על זה. לא צריך לבוא ולא צריך עלייה לתורה ולא צריך כלום. כל הסיבה שעושים בר מצווה זה כאילו טקס שהילד נכנס למצוות. אני אגלה לכם סוד. בבר מצווה אומרים, ברוך שפטרני מעונשו של זה. אבל באמת צריך להגיד, ברוך אתה השם, את שם השם האמיתי, י' כ' ו' כ'. אלוקנו מלך העולם, שפטרני מעונשו של זה. ככה צריך להגיד. אבל אף בית כנסת לא תראו שאביו של הבחור בר מצווה, הוא אומר את הברכה הזאת עם שם השם. באף מקום לא אומרים את שם השם. למה? כתוב בגמרא, כל ברכה שאין בה שם ומלכות אינה ברכה. אם אתה אומר, ברוך, ברוך השם שהכל נהיה בדברו. אתה לא אומר, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם. אתה אומר, ברוך שהכל נהיה בדברו. ברוך בורא מיני מזונות. בלי להגיד את שם השם, זה כלום. זה כאילו לא אמרת ברכה בכלל. אז מה עכשיו? או שאומרים ברכה או שלא אומרים כלום. למה אומרים חצי ברכה שהיא כלום? התשובה, רבותיי, מזעזעת. מזעזעת. הרבה לא יודעים את זה. לא יודעים את זה. פעם הייתה בר מצווה בירושלים של גדול הדור, הרב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא היה גדול הדור, אחד מגדולי הדור. הבן שלו עלה לתורה, בר מצווה. עמד רב שלמה זלמן אוירבך וברך עם שם ומלכות. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שפטרני מעונשו של זה. כולם נדמו. כבוד הרב, ברכה לבטלה. למה כבודו אמר את שם השם? אף אחד לא אומר את שם השם. נתן להם דרשה. אמר להם, רבותיי, למה אנחנו אומרים ברוך שפטרני מעונשו של זה ולא אומרים את שם השם? כי אי אפשר להגיד ברכה על שקר. אפשר להגיד ברכה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר ציווני לאכול חזיר. אפשר להגיד כזו ברכה? לא רק שאתה תענש על זה שאתה אומר שקר, תענש על זה שאמרת את שם השם. זה שני עבירות שונות. יש מצווה לאכול חזיר, יש עבירה לאכול חזיר. אז אמרת שקר. מדבר שקר תרחק, תקבל עונש. ועל זה שאמרת את שם השם, לבטלה עוד עונש. מעשרת הדיברות. דיברה השלישית, לא תישא את שם השם לשווא, כי נקה לא ינקה, כתוב. אין על זה מכילה. שהרבה חילונים אומרים אלוקים, אבל עם הים. לא אומרים עם קוף. בשירים, בדיבורים. כל פעם שאומר את שם השם ככה, עבירה חמורה מעשרת הדיברות. בלי להרגיש אפילו. מיליון פעם בחייו, כל עבירה הוא יקבל עליה עונש נוראי, על זה שאמר את שם השם. הרב עובדיה יוסף זצ"ל, השמה שלו אמר פעם מעשה, שהוא היה תמיד מגיש לו את התפילין. בהתחלה הוא מניח תפילין רש"י, אחרי התפילה, אחרי 18, לוקח את הרש"י, מגיש לו תפילין רבנו תם. פעם אחת הוא טעה, הגיש לו רבנו תם. על רבנו תם לא מברכים, שמים בלי ברכה. זה ספק אם זה הדין, לא הדין, זה חומרה. לא מברכים על זה. אחרי התפילה הוא בא מבויש אליו. אומר לו, כבוד הרב, היום טעיתי, נתתי לכבודו את התפילין רבנו תם, ואחר כך תרשי, טעיתי בסדר. והוא היה יושב עם אנשים, לא רצה לבייש אותו ליד האנשים. אמר לו, השם ירחם עליי, פעם הבאה תהיה יותר זהיר. הוא אומר, אחרי 10 דקות האנשים יצאו מהמשרד שלו, הוא ישב מהבוקר עד הלילה ובכה בו. בחיות נוראיות. לא עלינו כמו אחד שעכשיו הודיעו לו שנפטר לו איזה ילד. איך בן אדם יושב ובוכה שבור? כל היום הוא בכה עד הלילה. למה? הוא אמר את שם השם לבטלה. אבל הוא לא אמר את שם השם בבדיחה, איזה חילוני שמספר עכשיו סיפורים ומדבר על שם השם או ששר איזה שיר של זימה ופריצות. הוא אמר ברכה על תפילין, בשוגג. נתנו לו תפילין, מה הוא נביא? הוא לא יודע עכשיו שזה תפילין רבנו תם. הוא התכוון לעשות מצווה. וכל היום הוא בכה. אמרתי את שם השם בטעות, אסור היה להגיד.
הבנתם, אדם יראה שמיים, איזה עירה יש לו? זה עשרת הדיברות, כתוב, לא תישא את שם השם לשם. נחזור לרב שלמה זלמן אוירבך. רב שלמה זלמן אוירבך התחיל להסביר להם, אתם יודעים למה לא אומרים את הברכה עם שם ומלכות בבר מצווה? כי אסור להגיד שקר. למה אומרים ברכה ברוך שפטרני מעונשו של זה? בגלל שהיום הבן שלך נהיה גבר. מהיום והלאה הוא אחראי למצוות שלו ולעבירות שלו. אתה גמרת את תפקידך, חינכת אותו להיות ירא שמיים, שומר מצוות. מהיום והלאה אתה כבר לא אחראי על מעשיו. כל עוד הוא היה בן חסותך, אתה אחראי על החינוך שלו. היום הוא כבר איש, הוא יכול להתחתן, זהו, פעם היו מתחתנים גיל 13. הסבתות שלכם בגיל 12 כבר התחתנו, תבדקו. מרוקו, איראן, עיראק, סוריה, 12 כבר היו נשואות. 14 היו כבר, סבא שלך כבר היה נשוא גיל 14, כבר היה מנהל משק בית. לפני שני דורות, לא 500 שנה, לפני 50 שנה. אז הוא כבר גבר, נגמר הסיפור. אז אני פטור, אומר רב שלמה זלמן אוירבך, אתה יודע מתי אתה פטור מהעונשים שלו? אתה יודע מתי אתה פטור? בתנאי שחינכת אותו נכון. אם שמת אותו בישיבה נכונה, נתת לו דוגמה אישית, לימדת אותו איך יהודי צריך להתנהג, איך מברכים, איך לומדים תורה, איך שומרים שבת, איך מתנהגים בצניעות, אז אתה פטור מהעונשים שהוא אמור לקבל, אם הוא יעשה עבירות. אבל אם הכנסת אותו בבית ספר עקוב, אם הלכת לגור במנהטן, אם אכלת אותו טרפות, אם לימדת אותו כל מיני דברים של כפירה, כדורגל, כוחי ועוצם ידי, וכל מיני דברים נגד הדת, עוד מיליון שנה אתה תשלם על המעשים שלו ועל הבנים שלו ועל הנכדים שלו 500 דורות. יש מלא ראיות לזה בתנ"ך. אתה אחראי על כל מה שיצא ממנו. שקין רצח את אבל, הקדוש ברוך הוא פנה אליו. איה אבל אחיך. אמר לו השומר אחי אנוכי, מה אני השומר שלו? הוא חשב שאפשר לרמות את השם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, לא דם, דמי. כל אלה שהיו צריכים לצאת ממנו בדורות הבאים, על כולם תיענש. וחז"ל אומרים, אם זה מידת פורענות ככה, מידה טובה על אחת כמה וכמה, ישלמו לך על כל הדורות אם החזרת היהודי בתשובה. בנים שלו נכדים, עד סוף כל הדורות, תהנה מזה. ואם רצחת את הנשמה, בין זה בן שלך, בין זה שכן, בין זה איש זר, אתה צריך לשלם על כל המעשים שלו, כי בגללך זה בא לעולם. וזה כתוב מפורש בגמרא בבבא בתרא. גדול המעשה יותר מן העושה. מי שגורם לאחרים לעשות, או טוב, או רע, גדול המעשה. אחד שגורם לאחרים לעשות. גדול מן העושה. בן דונה שלך היה מחלל שבת, לימדת אותו מה זה שבת, מה זה מחלל שבת מות יומת, מה זה ונכרתה הנפש עם ישראל, מה זה מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. קיבל אלם, הוא התחיל לשמור שבת, כל שבת שהוא שומר הוא מקבל שכר ענק, ואתה מקבל קצת יותר ממנו, בלי לעשות כלום. ועוד 50 שנה יהיו לו נכדים שומרי שבת, 10, כל שבת שהם שומרים בא לך לחשבון. עוד 1,000 שנה יהיה לו 1,000 נינים, כל שבת שהם שומרים בא לך לחשבון. ואם הם עושים עבירות, זה לא בא לך כלום עליך. מה לי ולהם? אני לא מכיר אותם, אני כבר מתתי מהעולם לפני 500 שנה. זה הם בחרו להיות רשעים. אבל אלה ששומרים זה רק בזכותי. אם אני לא הייתי מחזיר את הסבא של הסבא של הסבא של הסבא שלהם בתשובה, מה הם היו יודעים מדעת? אתה מקבל עד סוף הדורות, אתה כבר יכול להיות 500 שנה בעולם הבא, כל ראש השנה כשאנחנו מביא את התיק שלך. ספרי חיים ומתים נפתחים בראש השנה. ספרי חיים הם עומדים לדין. היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולם. זה יום הדין לכל העולם, יהודים, גויים, בעלי חיים, כולם משפטים. מי יחיה, מי לחיים, מי למוות, הכל. אבל מה שייך להביא אדם שכבר 100 שנה נפטר? הקבר שלו כבר נהיה חום, מרוב שהוא ישן כבר, המצבה שם. מה עכשיו מביאים אותו לדין? 100 שנה הוא כבר, הוא עוד בתקופת הבן איש חי בבגדד נפטר. 6 דורות אחורה, מה עכשיו פותחים לו את התיק בראש השנה הקרוב? ודאי. בואו נראה מה הנכדים שלך עושים, בואו נראה מה הנינים שלך עושים, מה הבנים של הנינים,
הישיבה שפתחת בבגדד, היא עדיין ממשיכה להניף פירות או לא? ספרים שכתבת, דיסקים שתרמת, יהודים שחזרו בתשובה מדרשה שנתת, בואו נראה מה יצא שש דורות אחרי. הכל דין וחשבון כחוט השערה, מבהיל. אומר רבי שלמה זלמן אוירבך, רבותיי, אני יודע שלא עשיתי אפילו טעות אחת עם הילד הזה. את החיים שלי נתתי עליו. תורה, דרך ארץ, נימוס, מידות, חסד, יושר. עבירה אחת לא תראה שהילד הזה עושה. אהבת התורה, אמונה בהשם, צניעות, דרך ארץ, לבוש, ניקיון. שמתי את החיים שלי עליו. אני יודע שאני יכול לברך עם שם השם. כי לא טעיתי איתו. אם הייתי יודע שטעיתי, אני בן אדם, אני יודע מתי אני טועה. טעיתי, פעם אחת דיברתי לשון הרע לידו, גמרנו. הוא למד ממני שהנה אפשר, זה לא נורא כל כך. פעם אחת ביזיתי איזה חכם, הנה, אבא שלי לא כזה מלאך, הנה גם אני יכול להיות ככה. אבל אם לא נתתי לו לעולם דוגמה רעה, למה שאני לא אברך עם שם ומלכות? אנחנו יכולים לברך עם שם ומלכות? אנחנו אין יום אחד שאנחנו לא נותנים דוגמה רעה לילדים שלנו. בן אדם מתקשר אליך, איפה אבא? לא בבית. תגיד שאני לא בבית. גמרנו, רצחת את הילד. עכשיו הוא הולך לישיבה יום-יום, אומרים לו, מי דבר שקר, תירחק, never say אליי. שרים לו בבית ספר, המורים. כתוב בתורה, מי דבר שקר, תירחק. הוא בא הביתה, אבא שלו עם הזקן עד הרצפה והסומבררו. אומר לו, אני לא בבית. בא איזה עכשיו אני מסכן בדלת, רוצה כסף. הוא צועק לו מהחלון, היום אני לא בבית, תבוא מחר. מובן? מה שווה כל הנאומים? תמונה אחת שווה אלף מילים. אתה אומר אלף, כמו אחד שפעם נתן דרשה, חבר שלי סיפר לי, הלך לאיזה סדנה נגד עישון. הפרופסור שם יראה את כל נזקי העישון, תמונות, שיקופי ריאות, איזה 80 ומשהו מחלות שהעישון גורם. יצא להפסגת סיכריה. אתה חבר שלי עוד היה חילוני אז. אבל לא תגיד, זה לא נראה לך שזה, כל הדרשה הזאת היא בלוף? אמר לו, תשמע, מה אני אעשה? יש לי תאוות. אני גם בן אדם. בסדר, אבל נאה דורש, נאה מקיים. בסדר, אני לא בא לך בתלונות שאתה מאשן. אני מבין, זה לא קל להפסיק. אבל איך אתה מעז לתת דרשות נגד אישות? זה עוד לא הבנו. ולרשע אמר השם, מה לך לספר חוקיי? מילא אתה רשע, בסדר, נדון בזה. אבל מי האמינה אותך עכשיו לנציג הדור? הבנתם את הנקודה? אז תשמעו, בואו נסכם את זה, אני אתן לכם זמן לשאלות. הוא אומר ככה, מה גרם לצדיקים שיעבדו ממונם, אלא שהלכו אחרי הכסף, הלכו למקום שיש שם סכנה, ומזה הכל התחיל. מעשה שהיה בבריסק, היו שם כל מיני עסקנים יראי השמיים, שניים רצו לוועד הקהילה, בחירות. שני חרדים רצים לבחירות, לוועד הקהילה. על מה הם מתווכחים? על חינוך טהור לילדים, על ישירות, על ישיבות, על כשרות בעיר, מי יהיה שוחט, מי יהיה דיין, על הדברים של תורה. מצד שני, יש פורקי עול, אנשי תנועת ההשכלה, אלה שהלכו לאוניברסיטה של הגויים. אלה כנגד אלה. מי ינצח? שומרי המצוות או פורקי העול? זו השאלה בבריסק. שמעו עכשיו מה קרה שם. כל צד ניסה למשוך את ההמון אליו. פרסומות, עולים ברחובות, דרשות, נאומים, שידולים. היה כבר יום שישי, עוד כמה שעות שבת. הם הלכו למדפיסים והדפיסו כל מיני עלונים. כל אחד אומר למה הוא טוב, שיבחרו בו. פעילי הרשימה החרדית הזמינו מודעה אצל המדפיס. ופרטו את כל המומים של הצד הרשע, של האפיקורס. הוא לא שומר שבת, הוא רוצה שהילדים ילמדו בבית ספר של גויים, לא אכפת לו שלא יהיה כאן בשר כשר, כלום לא אכפת לו. ואלה רוצים להציל את הילדים. תצביעו לנו, כן? התפיסו, בינתיים המדפיס הוא דאבל אייג'ן. סוכן כפול, רוצה להרוויח משני הצדדים. התפיס גם לכופר, גם לחרדים, גם לכופרים. שבאו הדתיים לאסוף את העלונים, לקחו את הכל, פתאום רואים שהוא התפיס גם כן, השני גם התפיס אצלו. באו לרב, באו לרב, אומרים לו כבוד הרב, כך וכך העניין.
מהר מהר נדביק הכל לפני כניסת שבת, לפני שהם ידביקו. אנחנו נהיה ראשונים. אמר להם הרב, עוד שעתיים שבת, זה לא זמן להדביק מודעות. אבל כבוד הרב, אנחנו נפסיד, בינתיים כל השבת המודעה שלהם יהיה, ולנו אין כלום. כולם יושפעו מהכופר, הוא מבטיח להם כל מיני הרים. אמר להם הרב, אנחנו בעולם הזה כפופים לקדוש ברוך הוא, יש חוקים. מה נעשה? נפסיד, נפסיד. זה לא בעיה שלנו, זה הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. אנחנו צריכים לעשות מה שמותר. מותר שעתיים לפני שבת להתחיל ללכת לתלות מודעות, בסוף נימשך לחילול שבת, אי אפשר. השני יעשה מה שיעשה, אנחנו הולכים אחרי השם. לא לתלות כלום. בינתיים אלה הכופרים תלו את כל המודעות שלהם בעיר. באו כל האנשים המסורתיים, אתם יודעים מה זה מסורתי? מסורתי, כל יום חותך מצווה אחרת. עד שלא נשאר כלום, מה לחתוך? אז באו המתנדנדים, אלה המסורתיים, אני מצד אחד, הם בעד החגים, הם בעד בר מצווה, אבל הם לא רוצים שמירת שבת, ישיבות, כבוד הרב, אל תהיה פנאט. הם מתנדנדים, אז הם מתלבטים עכשיו, מה עדיף, שהחרדי יזכה בראש העיר, או שהחילוני? כמו בירושלים, יש הרבה כאלה מתנדנדים. מה קרה בסוף? כמן שהם לכלכו כל כך הרבה על הרב ועל התלמידים שלו, כבר האנשים היה להם לא נעים. אמרו, מה זה, איזה לשון הרע, איזה חוצפה, איך מדברים ככה נגד הרב? הדתיים לא פרסמו כלום. איך שהיה יום ראשון הבחירות, לא נשאר זמן. אמר להם הרב, אין מה לתלות את המודעות. הם כבר קברו את עצמם. כולם הצביעו בעד הדתיים, גם אלה שהיו נגד. למה? מאז יצא מתוק. לפעמים האויב שלך כל כך מחרף ומגדף אותך, ואתה שותק לו, בעת הזאת, ככה כתוב ידום, אהרון נדם, הרבה נדמו, לא דיברו, לא ענו. כתוב תולר אצל בלימה, על מי שבולם את פיו בשעת מריבה. שומעים חרפתם ואינם משיבים. העולם עומד עליהם, שתק להם, לא פרסם. שילמנו כסף, אלפים. יש לנו מודעות. נו, בשצף קצף נדביק. אל תענו להם מילה. זו הייתה המפלה שלהם. מה בסוף? הם זכו והצילו את הדת באותה עיר. אני רוצה לסיים ולתת זמן לשאלות בעזרת השם. היום היה כידוע לכם יום העצמאות. 69 שנה למדינת ישראל. הרבה שוכחים שמדינת ישראל כבר קיימת 3,300 שנה. רק מה? גירשו אותנו כמה פעמים מהבית וחזרנו וגירשו ותמיד היינו כאן. הרמב"ן היה כאן, הגאון מווילנה היה כאן לפני 200 שנה. הרמב"ן היה פה לפני 750 שנה, תמיד היה כאן, בזמן הגמרא היו פה תנאים, המוראים, חיו פה בגליל. תמיד הייתה התיישבות יהודית פה. מעולם לא פסקה התיישבות היהודית פה, מעולם. נכון, זה לא מה שהיום, מיליונים. תמיד היו כאן. וגם שהיו כאן ערבים, אף פעם מעולם לא הייתה להם פה מדינה או אחיזה, כלום. היה פה הכל ביצות, 2,000 שנה. בתורה כתוב, איש לא יחמוד את ארצך בעלותך לראות את פני השם אלוקיך בהר הבחירה. 3 פעמים בשנה יראה פני השם אלוקיך, פני האדון, יש כמה פסוקים. יש חיוב ללכת לבית המקדש כל מי שהוא בן 13 ומעלה. בשלושת הרגלים, בזמן שהיה בית המקדש, כל הגברים בארץ עזבו את הצבא, עזבו את השמירה, עזבו את העבודה, עזבו את הבתים, עזבו את הישיבות, ובאו לחג בירושלים. אבל זה לא היה כמו היום, אתה נכנס לבמ"ו שלך עוד שעה אתה בירושלים. או ברכבת החדשה. לא. היה לוקח שבועיים להגיע עם הסוס והעגלה, ושבועיים לחזור. ועוד שבוע להיות בחג, שמה. חודש וחצי כמעט אתה לא בגבול. אין חיילים. וכל האויבים פה כולם ידעו שכולם עזבו את הארץ. והקדוש ברוך הוא התחייב בתורה, דרך אגב זה אחד הראיות החזקות שהתורה לעולם לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. התורה אומרת, אף פעם הגויים לא יתקיפו אתכם בתקופת שלושת הרגלים. למרות שלא יהיה צבא, ולמרות שתעזבו את הבתים ותפקירו את כל הארץ, וכולכם תהיו בירושלים, אף פעם לא יתקיפו אתכם, אני אמנע את זה, אני מתחייב. תלכו בראש שקט לירושלים, אין מה לדאוג. לא יחמוד גוי את ארצך, אף פעם לא... בין לבין, מאות מלחמות, בלי סוף, כבר 2,000 שנה.
אבל בזמן שכולם בירושלים, לא יתקיפו אתכם לעולם. אם תעשו חשבון, 2000 שנה, האמת זה כבר נכתב לפני 3,300 שנה, בית המקדש הראשון היה 410 שנים, בית המקדש השני 420 שנה, ביחד 830 שנה, 830 חודש, אם כל רגע זה בערך חודש, הלוך חזור פלוס החג, מדברים כאן 3 חודשים בשנה כפול 830 שנה, מעל 2,500 חודשים. תעשו את החשבון כמה עשרות שנים זה. שאין צבא. אין צבא. אין מודיעין, אין כלום. אין פרשים, אין כלום. אין סוסים. כולם ירושלים חוגגים. ואף פעם לא התקיפו אותם. אבל בין לבין, בלי סוף צרות ובעיות והתקפות. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אחרי שאני אזרוק אתכם מהארץ, אחרי חורבן בית המקדש השני, אני אזרוק אתכם לגלות, והארץ לא תיתן את יבולה עד שתחזרו לארץ. 2000 שנה לא חזרנו בהמוננו לכאן. תקראו לאורך כל ההיסטוריה. רמב"ן כתב על זה, מרק טוויין, שהיה סופר מפורסם לפני 150 שנה, הוא כתב יומן שהוא היה פה בארץ. הוא חרש את כל הארץ, הוא כותב, אין כאן עץ אחד בכל הארץ. אפילו לא סברס, צבר. אפילו לא עצי זית שגודלים על אבנים, לא צריכים מים בכלל. עץ זיתים, עץ הזית, גודל על אבנים, על אדמה, מדברית, מה שאתה רוצה. בלי גשם, עם גשם, זה נס. אין כאן אפילו עצי זית. היום כל מקום פה ברחובות יש עצי זית. הייתי בירושלים, אני רואה כל הרצפה מלאה זיתים. אני מסתכל, אני רואה ברחוב. ברחוב, בהפקר, לא בבית פרטי. מלא עצי זיתים, רימונים, זה. תשאיר לעצמי שראה מה זה. כל רימון באמריקה $4. פה ברחובות זרוק על הרצפה. פלא פלאים. כן? מה העניין פה? 2000 שנה לא היה כאן יהודים. היה קצת, כל פעם התיישבות קצת. באו תלמידים, הבעל שם טוב, גאון מווילנה, אף הגויים שחיו פה לא הצליחו לגדל מטה אחד של עצים. הכל היה פה ביצות. שממה. והארץ תהיה שממה, ככה כתוב בתורה, מפורש. בזמן שיושבים עליה אויביכם, אי אפשר לגדל כאן כלום. רק חזרו היהודים לפני 120 שנה, 130 שנה לפה, בשנת 1880, באו חרדים מאירופה והקימו את המדינה. אם מישהו שואל אתכם מי הקים את המדינה, לא להתבייש, להגיד את האמת. את המדינה הקימו חרדים הדוקים. אף חילוני לא הקים את המדינה. 1880, העלייה הראשונה, כולם היו חרדים אשכנזים מאירופה. תסתכלו בתמונות, תלכו לגוגל, תכניסו יואל משה סלומון, זרח ברנט, אריק איינשטיין, יש לו שיר על המתיישבים הראשונים שבאו לכאן. תסתכלו בתמונות שלהם בגוגל, תמונות. כולם סקנים, פאות, כובעים שחורים, כולם היו חרדים. הם הקימו את ראשון לציון, אימפריה. פתח תקווה. דגניה, ראש פינה, ומה, ועוד משהו. חמש. זיכרון, זיכרון. הנה לך ערים רציניות בישראל. פה התחילו את הקמת המדינה, 1880. ייבשו פה את הביצות, הכל פה היה, אנשים היו מתים פה. רק אחרי 30-40 שנה התחילו לבוא הקומוניסטים. מפולין ומרוסיה, כל הכופרים בהשם. הם באו, איך אומרים, הם כבר נהנו מהבסיס שהם הכינו להם. ואחר כך זרקו אותם לעזאזל וכפו עלינו את התרבות הקומוניסטית של רוסיה, פנקס אדום, הסתדרות, עד היום הזה שום דבר לא השתנה. עדיין אותו שיטה רוסית, עדיין קומוניזם. אומרים דמוקרטיה, זה הכל שטויות, כולם יודעים שזה בדיוק כמו שהיה אז. חופש הביטוי, זה איזה ביטוי. רק אתה מדבר בעד הדת, סותמים לך את הפה. אתם לא מאמינים? תתקשרו עכשיו לאיזה בסיס צבאי, תגידו, אני רוצה להביא מיסיונר אמריקאי שידרוש על נצרות. ותגיד, אני רוצה להביא רב שידבר חזק דברי תורה על שמירת שבת. ואני אומר לכם, הסיכוי שהנוצרי יתקבל הוא פי 1,000 יותר גדול משהרב ייכנס. אמר לי איזה אחד מהתתי אלוף או אלופי משנה בצהל, שהוא היה באמריקה, הוא אחד משלושת האנשים שתכננו את המלחמה האחרונה. ישבו עם מפות ותכננו, אדם גדול מאוד בצבא, שולח לי עד היום הודעות. כשאני אמרתי את זה בשבת שהיינו ביחד, הוא אמר לי, אתה צודק,
זה ככה היה עד לפני כמה שנים, אבל עכשיו זה משתנה. למה? כי רוב המפקדים דתיים, היום המפקדים הכי רציניים, כולם כיפות סרוגות. הם משתלטים על הצבא, אז הם רוצים דברי תורה. אם המפקד הבסיס הוא אחד עם כיפה מישיבת הסדר, הוא רוצה שיבוא וידברו על שבת ועל כשרות וזה. נכון שעדיין הקודקודים הגדולים בממשלה הם עדיין נגד, אבל זה משתנה מהשטח. עוד 20 שנה, כבר כל המפקדים יהיו דתיים. לא יהיה להם ברירה, יהיה דרשות, דברי תורה, הכל יהיה. גם יהיה חוקים לתת תפילת שחרית שעה בבוקר. תפילת שחרית בבוקר. שומעים או לא? בעזרת השם עוד נגיע לזה. הלוואי שלא נצטרך צבא. הלוואי שמשיח יבוא ולא נצטרך צבא בכלל. אבל עד שזה יקרה, השם יעזור. יש שאלות על מה שדיברתי או על מה שלא דיברתי? בבקשה. כן? למה? לא דואג מהתבוללות, ממראה עיניים או מיצר פתאום בלתי נשלט או מהילדים שיראו משהו שם. לא יותר טוב לשם פה? לא. המקום שאני גר בו הוא המקום הכי חרדי בכדור הארץ. 70,000 תושבים, כולם חרדים. אין גוי אחד ואין חילוני אחד בכל העיר. אתה מכיר עוד מקום כזה בעולם? לא בירושלים, לא בבני, אף מקום אין כזה דבר. היחידים הגויים שאתה רואה זה אלה שמביאים את המשלוחים והדואר והמנקות. כל המקום חרדי, כל הבתי ספר דתיים. בשבת אין אף מכונית. אתה יכול ללכת באמצע הכביש. כולם, אלפים של אנשים הולכים באמצע הכביש. לא רק ביום כיפור, בשבת. כל בלוק שני מקווה, כל בלוק שלישי ישיבה. אלפי ילדים, כולם חרדים. לא 770, 770 זה חב"ד, זה עוד קהילה בפני עצמה של דתיים. אני מדבר איתך מונסי. כל רב שהיה אצלנו השתגע. פעם ראשונה אומר, לא ידעתי שיש כזה מקום כדור הארץ. אז הנה, אתה רואה שיש דברים בעולם שהרבה פה לא יודעים שהם קיימים. עדיין עדיף להיות פה. ארץ הקודש זה מעל הכל. אבל תמיד יש כלל. אם בא בן אדם לרב בחוץ לארץ, כל מקום שבעולם, ושואל אותו, כבוד הרב, יש מצווה לעלות, יישוב ארץ הקודש, מצווה גדולה. אני רוצה לעזוב את הכל, למכור כאן הכל ולעלות לארץ. מה הוא צריך לייעץ לו? תלוי. כל אדם לגופו של עניין. למשל, יש אנשים, יש להם הכל בחוץ לארץ. יש להם משפחה חרדית, הילדים שלהם בישיבות מצוינות, כולם לומדים תורה, יש להם שלום בית, יש להם פרנסה, יש להם הכל. אם הם יעלו לכאן, יעזבו את הכל שם, ימכרו את הכל ויבואו לכאן, אולי במקרה הכי טוב יהיה להם מה שהיה להם שם. ואם חס וחליל העניינים לא יעבדו, הם יתמוטטו ויפסידו את הכל. הילדים לא יהיו בישיבות, ירדו מהדרך, לא יהיו פרנסה, לא שלום בית, לא כלום. אז אתה יכול לקחת משפחה של 10 נפשות של חרדים אדוקים, להביא אותם, לשים אותם פה איזה מקום, לא יקבלו את הישיבות שלהם, הם אמריקאים, יהיה להם קשה, הילדים לא יתאקלמו בבתי ספר, ואז הם ירדו מן הדרך. תלך לבית שמש, תראה כמה ילדים אמריקאים דתיים שהגיעו לכאן חרדים, יהיו גויים גמורים. תלך בירושלים, תראה כמה כאלה יש. לא שבאמריקה אין ילדים שמדרדרים מהדרך, לצערנו הרב זה מגפה בכל העולם. אבל פה יש כאלה ילדים שהם ידרדרו רק בגלל שהם באו לפה. באמריקה הם ידרדרו בכל כל מיני דברים אחרים, ועובדה, אחרים לא ידרדרו, אבל יש כאלה שהם ילדים טובים, הם פשוט באו לכאן, הם לא התאקלמו פה, לא במנטליות, לא בבת... לכן צריך לדעת, אם הזוג הזה, המשפחה הזאת, אין להם לא פרנסה, לא כלום, אין להם לא קהילה טובה, לא ישיבות לילדים, גם ככה לא טוב להם, מה יש להם להפסיד? לפחות יושבים פה בארץ הקודש, מצווה גדולה. אולי יהיה להם יותר טוב פה, ואולי לא, אבל לפחות אמרה לי שיהיה לי רע בארץ הקודש. כי זה מצווה להיות פה, כן? אבל מי שטוב לו, יש כלל ביהדות. בריא ושמה, בריא עדיף. בריא הכוונה ודאי. דבר שיש לך ביד, ודאי. או דבר שיש לך בגדר של סימן שאלה, אולי, אסור להמר על הסימן שאלה ולעזוב את הוודאי שיש לך ביד. הבנת? לא זורקים מים מלוכלכים עד שאין בוודאי מים נקיים במקומם. כל עוד אין מים נקיים, חיים עם המים המלוכלכים. אני חי בגלות, כן, אבל יש לה ילדים ישיבות. מאיפה אני יודע? בארץ אולי לא יקבלו אותם. גם ככה יש כאן בכלל בעיה, עוד בעיה שהיא גזענות.
זה לא שבאמריקה אין גזענות. גזענים יש בכל העולם, אבל לא רואים את זה בגלוי. לעולם אני לא ראיתי שאמרו למישהו, אתה לא יכול להתקבל לכאן בגלל שאתה ספרדי. פה זה קורה כל הזמן. אנשים מתקשרים אליי מפה, אומרים לי בפנים, לא רוצים אותך פה, אתה ספרדי. יכול להיות שזה גם הפוך, אני לא יודע, אולי יש גם גזענות נגד האשכנזים, אני לא עכשיו, לא יודע בדיוק מה הולך, אבל דבר אחד ודאי, אין על זה עוררים, יש ילדות חרדיות למהדרין, יושבות בבית שנה שלמה, לא מקבלת אותם אף ישיבה. למה? יש מספיק ספרדים פה, אומרים להם. זה אני לא ראיתי שקיים באמריקה. קיבלו את כל הספרדים, בכל המקומות שהייתי, אנשים קיבלו אותם, הם יושבים בישיבות של אשכנזים ולומדים. אם הילד הוא רע, זה לא משנה ספרדי אשכנזי, לא יקבלו אותו בלי קשר. ואם הוא טוב, גם כן לא משנה מה הוא. מקבלים. זה לא כמו פה, הבנת? יש פה יתרונות, יש חסרונות, שם גם כן יש חסרונות. לא חסר בעיות. אבל אני אומר לך דבר אחד שתדע. שיבוא משיח, הדבר האחרון שיהיה חשוב זה באיזה מדינה אתה חי. רק מה יהיה חשוב אם אתה צדיק או רשע. כי כתוב שהמשיח יקבץ את כל הגלויות. ישיב את כולם פה, יבנה את בית המקדש, תקרא ברמב"ם מה כתוב, בנביאים. איפה תחיה זה פחות חשוב. השאלה אם תהיה שומר שבת, ירא שמיים, נקי כפיים, צנוע, חי, לומד תורה, זה מה שחשוב. אם תהיה כזה צדיק, אפילו המתים שקבורים בחוץ לארץ יגלגלו אותם במחילות לכאן. אם את המתים יביאו את הצדיקים שהם חיים, קל וחומר, כן? ומי שיהיה רשע אפילו יחיה בכותל. יהיה עכשיו בכותל שיבוא משיח, באבל פיו הוא שורף אותם, ככה כתוב. המשיח יריח מי צדיק ומי רשע. הוא לא יצטרך לבדוק את הדף פייסבוק שלך, לראות אם יש תמונות יפות, לא יפות, צנועות. הוא לא יצטרך לבדוק בטקסטים שלך, הדברים שדיברת, כפירה, שום דבר. הוא לא צריך להיות בלש. הוא רק מגיע, בוא אתה תעוף לי מהעיניים. וזה הרבה ליברלים לא אומרים. יבוא משיח, יגאל את כולם, בלבולי מוח. שכחו מה כתוב בתנך. לא יודע איזה תנך יש להם. בתנך שלי כתוב הפוך. כתוב, ובא לציון גואל, לשווה פשע ויעקב. רק אליהם הוא בא. מי שיהיה מחלל שבת יכול לחלום על משיח. אלא אם כן הוא תינוק שנשבע, גידלו אותו במוסקווה, לא יודע איפה הוא, לא יודע כלום מהיהדות, בסדר. אבל אם הוא גדל כאן, חולון, בת ים, ראשון לציון, ירושלים, בני ברק, שלא יבנה על זה שהוא ינצל. ומי שמת מחלל שבת, ומי שהיה מלווה בריבית, ומי שהיה גנב גדול, כל האנשים האלה שמתו כבר מן העולם, כתוב מפורש, ורבים מישני עפר יקיצו, אומרים חז"ל, רבים אבל לא כולם. רשימה של רשעים שלא יקומו בתחיית המתים. סלקציה. סלקציה של משיח, של בורא עולם. לא סלקציה של אנשים כמונו, אנחנו מה יודעים? רואים אדם, חושבים זה צדיק, רואים אחד, חושבים זה רשע, בסוף יכול להיות הפוך. זה רק השם חוקר כליות ולב. אפילו שמואל הנביא לא ידע מכל הבנים של ישי מי ראוי להיות מלך. כולם היו חסונים, נבונים, צדיק. הוא אמר, אולי זה זה, אולי זה זה, 7 פעמים הוא טעה. ניסה לשפוך עליו, מה, אתה לא רואה? לא, אבל זה שמואל, הרב של דוד המלך. שמואל, שקול כמשה ואהרון, כתוב עליו. והוא לא ידע מי ראוי להיות מלך. מה אתה רוצה? זה רק השם ידע. לכן שיבוא משיח, זה כבר לא יהיה משיח, זה יהיה השם. נכנסת בו רוח השם, הוא יהיה חכם כשלמה המלך. יקבל מעלות של האדם בשר ואדם, לא משנה כמה הוא צדיק וחכם, אין אותם. יודעים שרוח השם מתעברת בו, אבל עד שיקרה, בינתיים צריכים להיות צדיקים היום. אם לא יבוא משיח עוד כמה שנים, מה יקרה? ניפטר מן העולם? צריכים להיפטר שומרי שבת. צריכים להיפטר שומרי נידה, שומרי טהרת משפחה, שומרי כשרות, שומרי צניעות. והכי חשוב, לעבוד על השנאת חינם. לא לכתוב דברים נגד אנשים, נגד רבנים, נגד כל מיני דברים באינטרנט. סכנת נפשות. יש גם דתיים עושים את הטעות הזאת. וכל האתרי חדשות שקוראים לעצמם חרדים, שמפרסמים תגובות של כל מיני רשעים, הם נותנים יד לרציחות, לאנשים שכל שנייה מאבדים את העולם הבא שלהם ברגע. כותבים על הרב אהוב, על הרב... מה אתה נותן לאנשים לכתוב? מה אתה נותן? אתה צריך לסגור את התגובות. כל פרחח כותב שקרים ועלילות. אם הייתי רק צריך לראות את העלילות שהמציאו עליי ב-20 שנה האחרונות, הייתי ממלא ספר פי 10 יותר מהתנך. ואחד מהם לא היה.
אחד מהם לא היה ולא נברא. לפעמים זה עלילות לטוב גם. הייתי איתו בבית ספר, גדלנו ביחד, מי אתה בכלל? לא ראיתי אותך בכלל. יש עלילות לשני הצדדים. פרשת מצורה. יש לפעמים עלילות גם לטובה. כי מספר עליך דברים שלא נכונים. הייתי אצלו, הוא עזר לי, מי אתה בכלל? אני אף פעם לא עזרתי לך. אחד שואב אותך, אז הוא מוסיף, איך אומרים? מוסיף קצת פלפל ומלח לסיפור. זה השם לא אוהב וזה השם לא אוהב. לא אוהב שקרים. צריך להידבק באמת, לחיות בענווה, בפשטות, לעמול בתורה, לעבוד על המידות, זה הכי חשוב. לעבוד על המידות. אם אתה חרדי ויש לך מידות מושחתות, לא יעזור לך. אתה לא תנצל. מי יעלה בהר השם, נקי, חפיים ובר לבב. הלב שלך צריך להיות נקי. אתה צריך להתפטר מהרוע שבך. רוע. כולנו יש בנו רוע. נכון, זה לא כל הזמן. יש לנו גם הרבה טוב. אבל אם אתה רואה שיש לך רוע, יש לך חוסר התחשבות, יש, אתה, בן אדם מפסיד עבודה בגללך, זה לא מזיז לך בכלל. אדם מופתן, אין לו מה לאכול, אתה נוסע במכונית יוקרה שלך, זה לא מזיז לך בכלל. ליל הסדר, יש כל מיני ישראלים מסכנים בחוץ לארץ, אין להם איפה להיות, לא מזיז לך בכלל. משהו אצלך לא בסדר. ראית מה נותן פה דוגמה. אתה רק חי במקום של רשעים, מגיע לך שישרפו לך את כל הכסף. לא עכשיו שאתה הולך עושה עבירות, כן? רק אתה חי שם. אל תתפלא שיעבור חס וחלילה חורבן, שאתה גם תיפגע, לא עלינו. דברים מפורשים בתורה. יש הרבה עבודה, רבותיי. אבל מה? אם אדם לא ילמד ולא ישמע דרשות חזקות, איך יתקדם? איך? שיבואו ויגידו לך כמה אתה צדיק? מילימטר לא תתקדם. יש דרשנים, הם יודעים את כל התורה בעל פה פי אלף יותר מדרשנים אחרים. והם לא יחזירו אחד בתשובה ב-70 שנה. כל התורה הם יודעים בעל פה. מעולם הוא לא יגיד לך מחלל שבת נחרט ועובד לעולם. מעולם לא יגיד לך מה כתוב ברמב״ם על הרשעים. מעולם. הוא לא יגיד לך מה כתוב עליהם בזוהר, מה כתוב עליהם בגמרא, מה כתוב עליהם בספרי המוסר. תמיד יהיה חנפן לרשעים. העיקר תנו כסף ותשתקו. אדם שאוהב אותך באמת, נותן לך סתירה. אם אני אוהב את הבן שלי, אני אכניס לו סתירה כשצריך. זה הסימן של האהבה, לא ליטוף. נכון, במדינה שהולכים נגד חוקי התורה, אכניס אותך לבית סוהר. זה לא רק פה, גם באמריקה זה ככה. היום הבן אומר לאבא שלו, אבא, אם תעצבן אותי, אני אתקשר למשטרה. גם המורים בבית ספר החילוני, אומרים לילדים, מי כאן אבא שלו עיקה אותו? מראים איזה טמבל את היד. I want you to go with me to press charges against your father. בוא נלך נגיש תלונה. איך אני מעודד אותו? שומעים? אתה רוצה, אתה שולח את הילד שלך לסדום ועמורה, זה מה שיוצא. אחר כך הוא מתפלל למה יצא לו הילד ככה מסכן. יש עוד שאלות? כן. ראיתי, הכל שטויות ובובה מייסס. הקיסר הזה שיהיה בריא, הוא הוציא דברים מהקשרם. העניין הוא על אלה שטבעונים ואומרים שאסור לאכול בשר. לא, לא, לא מעניין הזה, לא מעניין הזה. העניין שנכון היום בעבר את העניין עם הקשרויות, עכשיו זה הפסיק בזמן האחרון. השאלה כאילו, הגמרא אומרת מצד אחד עד אחד נאמן בישראל. נכון. שיש לנו על מי שיסמוך, הוא נכון. שופט הכל. נכון. אבל גם הרבה פסקים של הרמב"ן והרמב"ן, ממש הרבה פסקים שמראים שגם די בעיה הם יכולים. תראה, יש כשמציגים משהו, לפעמים אתה מסלף קצת ואתה משנה את כל התוכן. למשל, כולם יודעים שכהנים תמיד אכלו בשר. אז כל עוד היה בית מקדש, כל היום אכלו בשר. היה רופא אפילו שבודק אותם שכל היום אוכלים בשר. זאת אומרת, בשר אכלו בעם ישראל. חגים, חז"ל אומרים, אין שמחה אלא בבשר ויין. אז תגיד לי, אני אשאל אותך, חז"ל לא ידעו שעכשיו אסור לאכול בשר, וכל הסיפורים שהוא בונה, מוציא כל מיני משפט מפה, משפט משם, ובונה אחד על השני, מאז ומעולם גדולי ישראל אכלו בשר. ואלה שהיו מקובלים, הרי כתוב שהיצר הרע נכנס לאדם עם הבשר. לא כתוב אסור לאכול בשר. חכמים לא אמרו אסור לאכול בשר, אמרו לא ירבה בבשר.
יאכל בחגים, בשבתות, שבשבתות זה לא מכניס את היצר הרע. מה שמה בשאר השבוע? לא מומלץ. אבל הנה לך, אתה רואה שבשבתות וזה אכלו בשר, אפילו מקובלים גדולים, אכלו לאורך כל ההיסטוריה. לכן כשבא אחד פתאום מנסה להמציא דת חדשה, אסור לאכול בשר, זה, מה זה הדברים האלה? בעיות של כשרות, רובם לא קיימות. אני אסביר לך מה הנקודה. היום, כל ארגון של שחיטה מלכלך על השני. לכן אף אחד מהם לא נאמן. אף אחד מהם לא נאמן. אני אמר לי, אחד ראש הכשרות באמריקה, באיזה מקום מסוים, אם הייתי ספרדי, הייתי חושש לאכול מהשחיטה הזאת, זה ספק טרף. באותה שנייה הפסקתי לקנות מהם. הייתי קונה מהם בשר, הם היו מוחזקים להכי טובים. משפט אחד הוא אמר לי, אחרי תקופה הוציאו אותו על שחיתות, שהוא המציא עלילות, על כשרויות אחרות, הכל היה רמאות, והוא היה לא טוב. הכל רמאות ופוליטיקה וכסף. לכן אי אפשר לסמוך על אף אדם שמלכלך על כשרות אחרת. אי אפשר לסמוך עליהם. אי אפשר לסמוך עליהם. לכן אני אומר, אם יש לך רב שמבין בשחיתה, מבין בכשרויות, לא כל רב מבין בזה. יש רב שיודע את כל הגמרא, אבל לא מבין בזה. זה לא התחום שלו. הוא לא מבין עכשיו איזה בשר כשר, מי שוחט שם, מי שוחט שם, איזה ארגון יותר טוב, פחות טוב, איזה דגים הם ככה, זה מקצוע בפני עצמו. לכן, אם יש לך רב שהוא מבין בזה, או כל רב בעיר שאתם יודעים עליו שהוא מבין, ואתה בא אליו, שואל אותו, איפה אני יכול לקנות בשר? אומר לך, בחנות זאת מהשוחט הזה, בדגים משם, זה משם. אתה יכול לסמוך עליו, אתה בשמיים נקי לחלוטין. אין לך יותר מזה מה לעשות. הוא מוחזק, תלמיד חכם שמבין בזה, אמר לך שזה בסדר, נגמר הסיפור. אתה לא צריך עכשיו לפתוח ועדות חקירה ו-FBI, וכל יום לבדוק איפה השוחט ומה היה, זה כבר לא תפקידך. אנוס רחמנא פטריא, הקדוש ברוך הוא יודע שבן אדם הוא לא נביא, והוא לא יודע את כל מה שקורה בעולם בחדרי חדרים. אותו דבר שאתה הולך קונה תפילין, אתה יכול לקנות את התפילין הכי מהודרות בעולם, והם פסולים לכתחילה. ואתה יכול לקנות תפילין מצ'וקמקות, והם קשרים לכתחילה. למשל, תפילין, סופר, יש לו יד עולמית. אבל הוא, השם ירחם, לא צריך להרבות עליו את הדיבור. או שעכשיו הוא תיקן בשם השם, מחק. בבדיקה לעולם לא ידעו את זה. תקח את זה לכל בודק, ירידו, לא ראינו תפילין כאלה. אתה יודע, אני אספר לך סיפור. יש איזה עשיר אחד באמריקה, פרסי אחד, מיליארדר. הוא קנה ספר תורה מאיזה סופר מסוים. אומרים, אני לא יודע, אני רק אומר מה אומרים, אני לא יודע אם זה אמת או לא. אומרים שאפילו הרב עובדיה קנה ממנו פעם מהסופר הזה ספר תורה. תראה את הכתב שלו, לא תאמין שאפשר כזה דבר. זה יותר יפה ממה שמודפס בחומש. מי תפס אותו? אותו עשיר שהוא עם הארץ גמור. לא תלמיד ישיבה, לא כלום. בקושי שומר מצוות. בן אדם טוב, אבל הוא לא מבין. לא בספרי תורה, לא בסתם, לא כלום. תראה מה זה היגיון של אדם עם הארץ לפעמים. הוא הסתכל בספר תורה, רואה כל הלמדים אותו דבר. אין אחד ימין, שמאל, כולם בודק עם זכוכית מגדלת. כל הרשים אותו דבר. אין אחד ארוכה, אין אחד קצרה. אומר, משהו פה לא בסדר. לקח את זה למעבדה, הוא עשיר. יש לו קשרים, FBI, חוקרים, במעבדה. מה התגלה? זה הכל היה מודפס. והוא עבר על זה, על ההדפסה, זה כבר היה מודפס. כל הספרים פסולים לכתחילה, אפילו בדיעבד. 80,000 דולר הוא לקח על ספר תורה. יום אחד בא אליי איזה בחור אחד מהישיבה, שהוא אברך, הוא יש לו גם ביזנס מהצד, אומר לי, תראה איזה פתאום הקטורת. 1,400 דולר. אומר לו, מה יש בזה? 200-300 דולר, אתה קונה אחלה פתאום הקטורת. לא ראית בחיים שלך כזה כתב. ועם ציורים וזה. באמת, מביא לי פתאום הקטורת, בחיים שלי לא ראיתי כזה דבר. איזה כתב, אמרתי לו, זה הכתב הכי יפה שראיתי בעולם. מי יחלום שזה הנוכל הזה שהתפיס את הכל? ברח מהעיר, ברח מהמדינה, עד היום לא יודעים איפה הוא. עברו כמה שנים, הזמינו אותי לאיזה שבתון במקום נידח בסוף העולם, מעבר להרי החושך. אני מגיע לשם, מי החזן? מה עכשיו אני אמור לעשות? לרצוח אותו ליד כולם? אולי עשה תשובה, אולי זה... חייב לשתוק, אתה לא יכול לדע. אולי הוא חזר בתשובה מסכן, אולי הוא עושה תעניות, סיגופים, בוכה להשם, הפסיק לכתוב, מי יודע מה. דרך אגב, אחד כזה לא יכול לעשות תשובה.
בגלל שהוא צריך למצוא את כל אלה שהוא מכר להם, פתאום מקטורת, תפילין, מזוזות, ספרי תורה, ולהחזיר לכולם את כל הכסף. ולפצות אותם ולשלם להם על כל פעם שהם אמרו ברכה לבטלה, אין לזה סוף. אין, לא, הוא לא יכול בחיים לעשות תשובה אחד כזה. אפילו אם תמחל לו, השם לא ימחל לו. אתה יכול למחול לו על הכסף. מה עם הברכות לבטלה? זה השם, זה תלוי בהשם, זה לא תלוי בך. עוד שאלות. כן. אדם שחזר בתשובה, חברים מן העבר, צריך להתנתק מכל החברים מהעבר. זה לא תפקיד שלו להחזיר אותם בתשובה. אם אתה עכשיו מתחיל ללמוד רפואה, אתה לא יכול לרפות את החברים שלך תוך יומיים. אתה צריך ללמוד 10 שנים, עד שתהיה רופא, אז תרפא אותם. אתה צריך למסור אותם ואת השמות שלהם בידי אנשים מקצועיים שיודעים להחזיר חילונים בתשובה, לתת להם דיסקים, ספרים ומה שצריך, ולהתנתק מהם. ומה הראיה? ריש לקיש, שמעת עליו? הוא היה ראש המאפיה. בזמן חז"ל הוא היה ראש המאפיה. רבי שמעון בן לקיש, לפני שהוא היה רבי, הוא היה שמעון המאפיונר. ומה קרה? הגמרא אומרת, כל מי שהוא דיבר איתו ברחוב, מיד העשירים רצו להשקיע אצלו כסף. שואלת הגמרא, למה? כי הוא לא דיבר עם אף אדם שהוא לא צדיק, מאז שהוא חזר בתשובה. רק עם צדיקים הוא דיבר. הוא לא דיבר עם אף פושטק, הוא לא דיבר עם אף רשע, הוא לא דיבר עם אף אחד שהוא לא שומר מצוות. מה אתה רואה מכאן? רק הוא דיבר איתך, אחרי שהוא נהיה תנא אלוקי, חברותא של רבי יוחנן, אם הוא דיבר איתך ברחוב, העשירים באים, אפשר לתת לך כסף, תשקיע לי בנדלן. אין ביטחונות, לא כלום. כך, תשקיע, תביא לי אחוזים, תן לי רווחים. אתה מכיר אותי? לא. אז מה אתה משקיע אצלי מיליונים? איפה אתה יודע מי אני? הרב שמעון בר לקיש דיבר איתך, סימן שאתה אדם נקי וירא שמיים. הוא לא מדבר עם אנשים סתם. מה הבעיה? שידבר עם כל החבר'ה שלו הפושטקים, יחזיר אותם בתשובה מהכנופיה. מה הבעיה? לפני שהוא יחזיר אותם בתשובה, הם ידרדרו אותו עוד יותר לשאול תחתית. זה המציאות. כי הם יש להם סיוע של השטן. הבנת? לכן עזוב אותך, אל תחפש להציל את העולם. אפילו את ההורים שלו צריך לדעת איך לדבר איתם. אתה רואה שהם עושים עבירות דאורייתא, אסור לך להעיר להם. אתה תסנית הדת עליהם, אם יש סיכוי שהם יחזרו בתשובה עוד שנה, אתה מהיום תמנע את זה. אתה תגרום שהם ימותו חילונים. תפנה אותם לאנשים מקצועיים, שהם יודעים על מה להעיר, על מה לא להעיר. לא כל דבר מותר להעיר לחילונים. צריך להתמקד רק בדברים שזה מות יומת וקרת. נתחיל מזה. קודם כל בוא נציל אותו מזה שיאבד את הכל. אחר כך נלמד אותו גם מוקצה ואשר יצר ועוד כל מיני דברים אחרים, שזה כבר בונוס. בוא קודם כל נציל את נשמתו. מה, אם תטפול עליו עם כל התורה? יברח לך לקצה העולם, לא רוצה לשמוע על זה בכלל. אל תשגע אותו, לא ציצית, לא כלום, שיתחיל להניח תפילין בבית, שיתחיל לשמוע איזה דיסק שניים ביום, יתחיל לשמוע דרשות. לא ישר, ישיבה, חרדי, בוא נקנה לך כובע לשבת. רוצים, מתכוונים לטוב, גורמים נזק. צריך לדעת איך לדבר עם האנשים. גם כל חילוני הוא שונה מהשני. יש אדם שהוא יותר כלי קיבול, יש אדם פחות, יש אדם הראש שלו אטום. לא יעזור ללמד אותו גמרות מסובכות, זה רק יסנית היהדות עליו. תלמד אותו דברים פשוטים, סיפורי צדיקים, הבבא סאלי במרוקו, עשה ככה והלך אל המלך, דברים שימשכו את ליבו. חז"ל בעצמם אומרים, לא כל דבר אומרים בפני עם הארץ. יש הלכות שאסור להגיד אותן בפני עם הארצות. איך שהם ישמעו את זה, הם ילכו לעשות עבירות. זה לא כזה חמור כמו שחשבתי. ישר הוא רץ. ויש הפוך. אם תגיד את זה ליד עם הארץ, הוא יתייאש. הוא לא רוצה יותר לשמוע על הדת. להחזיר בתשובה, אני אומר לך, זה מקצוע הכי קשה שיש בעולם, מאז ומעולם. הכי קשה שיש בעולם. יש בזה כל הזמן הפתעות, ואנשים שלא חלמת חוזרים, ואנשים שהיית בטוח שיהיו גדולי הדור, הם נהיים הרשעים הכי גדולים. ולא רק זה, גם בן אדם שנהיה חרדי ודרשן והכל, שלא תהיה בטוח, הוא יכול עוד לחזור בשאלה ולהיות הכופר הכי גדול. ויש בדור שלנו כאלה. לא סתם כתוב בגמרא, אל תפתח בעצמך עד יום מותך. סתם אתה חושב, חז"ל אמרו את זה. יוחנן כהן גדול 80 שנה נכנס לקודש הקודשים. אף רב בעולם לא הגיע לכזה דבר. ובסוף כפר. כמה שאדם יותר גדול מחברו, יצרו גדול ממנו. עוד שאלות?
הכומר הזה, אתה ראי... תראה, קודם כל זה השפיע על המון המון גויים, העימות שהיה לי עם הכומר לפני כמה שנים, הרבה גויים חזרו בתשובה, יש כנסייה בטקסס שהיו בה 84 נוצרים עובדי עבודה זרה. חצי מהכנסייה עזבו את הנצרות והתגיירו, והחצי השני עזבו את הנצרות ונהיו גויים שומרי מצוות, שבע מצוות בני נוח. כנסייה שלמה ניצלה. יש שבעה כמרים שעזבו את הנצרות והתגיירו. יש מעל 300 גויים שגיירנו בבית דין, ויש עוד הרבה שהתגיירו בבתי דין אחרים, אולי 1,000 במשך 5 שנים.